שלום לכולם. יש כאן כמה פרצופים שאני מכיר ואני שמח לראות, ואחרים אני גם שמח לראות. אני אייל, אנחנו בקורס ניהול השקעות. בקורס הזה המטרה שלנו היא בעצם ללמוד קצת על שוק ההון, על הנכסים הפיננסיים ועל איך לנהל את הכסף שלנו. עכשיו, הקורס בעצם מורכב ממספר חלקים. במבנה הוא בערך כזה, אגב, מי התפיס למצגות? יופי, מי שלא, שיעור הבא, להתחיל. בסדר? חלק גדול מהקורס זה עם מצגות, השאר זה עם חוברת תרגילים. אז תמיד תשימו לב מה רלוונטי, ואני אזכיר לכם בשיעורים גם כמובן. הקורס מחולק בצורה הבאה. יש לנו קודם כל שני שיעורים ראשונים שהם שיעורי מבוא, הכרה של שוק ההון. בסדר, אנחנו נלמד על הנכסים הפיננסיים, על השווקים הפיננסיים. בסוף נדבר על יעילות של שוק, ואנחנו נדבר הרבה על המתווכים הפיננסיים, נגדיר מהם ונגדיר את החשיבות שלהם, והם מאוד מאוד חשובים לנו. אנחנו נגיע גם לתחום של הפנסיה, שזה חלק מהנושא של תיווך פיננסי, כבר בשיעור הבא, שמאוד מאוד מומלץ להיות. אמנם אנחנו לא נעסוק כאן ממש בייעוץ פיננסי, כן? אבל אנחנו נדאג לכך שתבינו באמת מי הם השחקנים, מהם הכלים, ובתקווה זה יעזור לכם בשלב כמה שיותר מוקדם, כן? להתחיל להתעסק עם הפנסיה, כי אחת הבעיות המרכזיות של רבים מאיתנו זה שאנחנו פשוט לא מתעסקים עם הפנסיה שלנו. וכשאנחנו מדברים על קורס ניהול השקעות, אז זאת היא ההשקעה הגדולה ביותר של רובנו. אוקיי? ולכן זה כבר בהתחלה. בשיעורים הראשונים אין מתמטיקה. בהמשך, יש לנו את החלק השני של הקורס, שבו אנחנו בכל זאת מדברים קצת על מודלים, על מספרים, כן? גישת תיקי השקעות, מודל המחרה של ניירות ערך, CAPM, CAPM. בטא, מישהו שמע את המושג הזה? כן, אז בטא, אנחנו נדבר על זה הרבה, כן? נכון. ומדדי ביצועים, ככה מודדים את הביצועים של מי שמנהל לנו את הכסף. בגמלטק, איך זה נקרא? גמלנט ופנסיאנט, מכירים את המושגים האלה? משרד האוצר, שם אנחנו אומרים לבדוק מה עשו עם הכסף שלנו, אז שם משתמשים בחלק מהמדדים האלה. נכיר אותם, נבין מה המשמעות שלהם, בסדר? כאן לא נעבוד עם מצגות, יהיה קצת מתמטיקה, אין מה לעשות, חלק מהקורס וחשוב. בהמשך אנחנו נדבר על נגזרים. שבנגזרים שאנחנו נתעסק בהם הם הנגזרים המרכזיים, שזה אופציות וחוזים עתידיים. אנחנו לא נלמד איך לתמחר אופציות וחוזים עתידיים. מי שרוצה, יש על זה קורס ההמשך. אנחנו כן נלמד להכיר את הנכסים האלה, ונלמד גם על אסטרטגיות השקעה. הלימוד הוא מן הסתם לא בלימוד ברמה של קורס שלם, אבל הוא מאוד חשוב בשביל לתת את הערכים הבסיסיים, בשביל שתבינו בתור מנהלים מהם הנכסים האלה, כי אתם יודעים, בתקווה תתרוממו כמה שיותר בתחום הניהולי, ומנהלי כספים משתמשים בזה כל הזמן לתחום של גידור סיכונים. בסדר? לכן אנו נכסים מאוד מאוד חשובים. ונסיים בפסיכולוגיה של השקעות, או מימון התנהגותי, יש לזה כמה שמות. הפסיכולוגיה שמאחורי המשקיעים, מאחורי השקעות בכלל. לא כל הדברים האלה ממש שוק ההון, חלק הם נוגעים לשוק ההון וחלק הם השלכות על שוק ההון, אבל הם דברים מאוד מאוד חשובים, גם בתפיסה של איך בעצם מתנהג שוק ההון, וגם עלינו בתור משקיעים בניהול הכסף שלנו. זה ספציפית תחום המחקר שלי, ולכן הוא התווסף לקורס. טוב, זה מבנה הקורס באופן כללי. עכשיו מבחינת דרישות. אז ככה, יש דרישות. לא מעט. יש לנו כמה דברים. קודם כל יש 6 תרגילים. התרגילים כאן הם לא תרגילים שמסמנים V על הגשה, הם תרגילים שבודקים אותם באמת, ויש ציון, והם שווים 30% מהציון הסופי. בסדר? חוץ מזה, חוץ מששת התרגילים, יש לנו גם משחק השקעות. עכשיו, משחק השקעות כאן זה לא משחק השקעות של בואו נשים את הכסף במניות ונראה מה התשואה שנעשה. יש גם, אגב, משחק השקעות כזה שיהיה בלי קשר לקורס הזה. אנחנו עושים משחק השקעות שיפתח בעוד מספר שבועות כנראה. תקבלו פרסום, זה לא קשור לקורס.
אנחנו נעשה משחק מאוד פשוט ולא מסובך שאומר ככה. כל שבוע מהחמישי לרביעי, איזה כיף שיש פסח, זה דחה את זה. אתם צריכים במשך 9 שבועות לחזות מהי הערך של מדד תל אביב 25. לא מסובך. לחזות. מה הבעיה? טוב, מה הערך של מדד תל אביב 25 היום? 25. יופי. מהתאריך הזה אתם תדעו לתת לי את התשובה. בסדר? הערך עכשיו הוא 1221. בגדול מאוקטובר שנה שעברה, המדד עלה, ירד, עלה, ירד, נשאר אותו דבר. לא עשה יותר מדי. בסדר? לפני זה הוא עשה קפיצה משמעותית בחודשים שלפני. לפני זה ירידות, עליות. בסדר. רק מהשיעור הבא באמת השתדלו להגיע בזמן. שוב, בגלל שאנחנו מצולמים כאן, זה חשוב. עכשיו, יש הרבה מטלות. גם בסוף יש מבחן. יש הרבה מטלות, ומכיוון שיש הרבה מטלות, בשביל קצת להקל, הכל נעשה בקבוצות של 3 סטודנטים. אם יש חריגים, יהיו 2, אבל בדרך כלל זה 3 סטודנטים בקבוצה. הגשת התרגילים ומשחק ההשקעות, חוץ מהמבחן בעצם, הכל אתם עושים בשלישיות. בסדר? ולמה לעשות את משחק ההשקעות, מעבר לזה שאתם חייבים, זה אתם יכולים לקבל על זה בונוס. הקבוצה שבמשך כל הסמסטר תהיה בממוצע הכי קרובה, תזכה בבונוס כל אחד, בונוס של 3 נקודות לציון הסופי, הבאים בתור 2 נקודות ואחרי זה נקודה. זה לא מעט, חבר'ה, כל המתלהבים. זה לא מעט, זה שווה, וחוץ מזה אתם חייבים, בסדר? אז אם אתם חייבים, לפחות תקבלו בונוס, נכון? עכשיו אני אפרט על המשחק לעומק שיגיע הרגע, אם כולל המקורות לאיסוף מידע ואיך הוא מגישים את זה בקובץ אקסל, כולל, יהיה לכם קובץ אקסל לדוגמה, שנה, סמסטר שלם מפורט, תקבלו את כל המידע. אבל הרעיון הוא כזה, אתם צריכים להגיד מה יהיה הערך של המדד בעוד שבוע ולמה. בסדר? לא צריך לפרט על זה מגילת העצמאות, 2 פסקאות, למה. בשבוע שאחר כך אתם צריכו להגיד למה צדקתם, הלוואי, או למה טעיתם, ודווקא את זה הכי קל לפרט. שוק הון מלא באינפורמציה הזאת, בלמה קרה מה שקרה. אז זה החלק הקל, אוקיי? וכמובן אני אקשר אתכם לאתרים הרלוונטיים. עכשיו, הרעיון בכל הקורס הזה מבחינתי, זה שגם אנשים שלא מתמצאים בשוק הון, לא חיים את שוק הון, לא רוצים לחיות את שוק הון, יחיו את שוק הון בסמסטר הקרוב, ולדעתי יהיה לכם גם ערך מוסף מזה. בסדר? זה בדרך כלל מה שאומרים כשיוצאים מהקורס הזה. אז זה הרעיון. תבינו קצת את השוק הזה, תפסיקו לפחד ממנו. אני חושב שזה די חשוב. מגישים את התחזית במודל, זה בהמשך. כל הגשת המטלות היא במודל. ההגשה הראשונה מתוך 3 התרגילים זה בתאריך שהיה רשום? לא. התאריך שהיה רשום זה התאריך להגשה הראשונה של משחק ההשקעות. החיזוי הראשון זה ביום שישי הזה. בסדר? התרגיל הראשון יהיה כבר בעוד 2 שבועות בערך. כשנסיים את החומר של המצגת הראשונה. אוקיי? לכן שיעורי הבית שלכם להיום זה למצוא חברים. אוקיי? ואז לשלוח מייל, תחת הכותרת ניהול השקעות, קבלת מספר קבוצה. למתרגל של יום שישי שהוא אורן קינן, הוא ייכנס עוד מעט להציג את עצמו. מתרגל מצוין, אני בכלל לא משוחד, אבל הוא באמת מתרגל מצוין, עוזר, תומך, נכון ומוכן לעזור, גמיש בשעות שלו אם צריך, נותן את מספר הטלפון הנייד, באמת, שולט בחומר, גם לא מזיק. כדאי להשתמש אם צריך ואם יש בעיות, כדאי להכיר. את המייל אתם צריכים לרשום, הוא ייתן לכם מייל נוסף שלו, או ג'ימייל, כשהוא יגיע לכאן. בסדר? מי שלא מוצא כאן חברי קבוצה, יש פורום. מציאת חברי קבוצה במודל למטה. רושמים, מחפש מספר 3, מחפש מספר 2, בסדר? מי שגם זה לא וגם זה לא, אורן בסוף ישבץ. טוב, תוך 2 שבועות אתם אומרים להיות משובצים. אוקיי? טוב, זה מבחינת
דברים הטכניים. שאלות עד כאן בטכני לפני שאני ממשיך? כן. לא, לא, ממש לא, ממש שישי הזה. השישי של החמישי. כל זה יהיה בפורחן, אמרת משהו על המשחק. בחמישי לרביעי החיזוי הראשון. בסדר? לא, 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 בסדר. יותר מדי מטלות, זה כבר היה מבלבל. מהלכת, כן. בשעתיים לפני, אוקיי, יאללה. אתם עושים את הכל בשלשות, זה לא כזה נורא. טוב, זה לא, לא סיפור. אוקיי, אנחנו, הנושא שלנו היום הוא שווקים פיננסיים. כמה מינים רק עליי למי שאני, לפרצופים שאני לא מכיר, דוקטור אהליו, למדתי שני תארים באוניברסיטה הפתוחה, אחרי זה תזה ודוקטורט בן גוריון. אני מלמד במכללה למינהל כבר שנתיים ומשהו, גם את הקורס הזה כבר די הרבה פעמים. הייתי כלכלן 5 שנים לפני שחזרתי לאקדמיה, ותחום המחקר שלי הוא גם המימון וגם המימון ההתנהגותי, פסיכולוגיה של השקעות, שזה הדברים ש... הוספנו בקורס הזה בסוף, ברגע שאני הצטרפתי. בסדר? אני חושב שהקורס די נחמד. אתם תגידו לי בסוף אם אני צודק. כן. טוב, היום אנחנו מתמקדים בשווקים פיננסיים. אנחנו נכיר את השווקים הפיננסיים, את ניירות הערך שנסחרים בבורסה. אנחנו נלמד בקצרה מאוד על מתווכים פיננסיים. שיעור הבא נעמיק על זה, ואנחנו נסיים בנושא של מידע אסימטרי. כן. יש לי שאלה, כמה מפורט החומר במצגות? מה שצריך, כאילו להעתיק, לכתוב? צריך לכתוב. כן. בסדר? אם אני נותן לך כל מיני נתונים מספריים בקורס, אתה לא צריך כאן למבחן. לא, ברור. בסדר? אבל כן צריך להכיר ברמת ההגדרות, את כל הדברים שמופיעים כאן. אז אם ההגדרה לא מספיק ברורה לך כאן, אתה צריך לרשום את זה. בסדר? תרחיב. כן. טוב. אז אנחנו מתחילים בשווקים. ביסודות המימון שלמדתם, חילקתם את ההון להון עצמי ו... הון זר, נכון? מצד החברה, זוכרים? כן. גם מי שהדחיק. כשאנחנו מדברים על שווקים פיננסיים, אנחנו מדברים על שוקי הון ושוקי חוב. שוקי הון זה החלק המוכר לנו יותר, זה המניות. שוקי החוב זה השווקים של ההלוואות. יש לנו אג"ח מדינה, שני סוגים, מק"מ ואג"ח, מה ההבדל ביניהם? מק"מ זה עד? עד שנה ואין בו קופון. אג"ח מדינה זה לטווח של יותר משנה ויש קופון. מה זה קופון? הריבית זה הקופון, הריבית זה הקופון, בסדר? אוקיי. ויש לנו אג"ח חברות. עכשיו, משום מה, עד לפני כמה שנים, התקשורת פחות התמקדה בתחום של האג"ח יותר במניות, אבל האמת שהשוק הגדול ביותר הוא לא שוק המניות, הוא דווקא שוק האג"ח. בסדר? משמעותית יותר גדול. ובישראל בכלל, אצלנו משנת 2003, 2004, 2005 כבר קיבל ממש תנופה, עד שנת 2008, אג"ח החברות קיבל ממש זריקת אנרגיה משמעותית, והרבה הרבה הרבה חברות הנפיקו אג"ח חברות, חברות בורסאיות. חלק הצטרפו לבורסה רק בשביל אג"ח, לא היו להם אפילו מניות. בסדר? לא מניות בבורסה, כמובן. למה כולם רצו? תכף. כן. למה כל החברות סמכו לרוץ לתוך הבורסה ולגייס כסף באג"ח חברות פתאום ולא במניות. קודם כל יש את הנושא של דילול, נכון? אין ספק, הנושא של מינוף, נכון? אבל מעבר לזה, אפשר לקחת הלוואה מהבנק, אפשר לקחת הלוואה מהציבור. איך? אג"ח. אג"ח חברות. עד שנת 2003-2004, כל החברות לקחו הלוואות מהבנק. מהשנה הזאת, פתאום כולם התחילו להחליף את האג"ח, את ההלוואות באג"ח חברות. והשאלה היא למה? רעיונות? הבנק למסחר, מה? הוא גם קשור, אבל נושא אחר. אולי פחות מחויבות להחזיר את ההלוואה. או, מחויבות וביטחונות, יפה. מה? מי אמר את זה? מי? כן, שאלה. מי אמר ביטחונות?
את? כל הכבוד. מה השם? נורית, תודה. למה ביטחונות? יפה. בנקים דורשים ביטחונות. ולא סתם. לבנקים יש ניסיון. הם לא סתם דורשים ביטחונות. ואז גילו בישראל שאפשר לקחת כסף מהציבור בהלוואות. בלי ביטחונות. לא רק שהם לוקחים את זה בלי ביטחונות, הריבית יותר נמוכה מהלוואות בבנק. נהדר. נכון? אז כולם רצו ולקחו הלוואות מהציבור, עד החברות. השוק התפתח, צמח פלאים עד 2008, ואז מה קרה? משבר, פתאום קלטו. יופי, אז אנשים הבינו. אך כן. אז מה השתנה ב-2003-2004 שאנשים פתאום קלטו שלא צריך ביטחונות ושהריבית יותר נמוכה? אוקיי, ב-2004 הייתה ועדה שקוראים לוועדת בחר, ואז ב-2005 שוק ההון, בעצם הרבה מאוד כסף פנה לשוק ההון. אני אדבר על זה בהמשך בשיעור הבא, בסדר? כל התחום של התיווך הפיננסי בישראל יצא מהבנקים, כסף עפר להשקעות בשוק ההון. כסף התפנה להשקעות בשוק ההון. זה מה שקרה, כן. זה ההוצאה של הקרנות פנסיה מהבנקים וכל הרגולציה. נכון מאוד, יפה. נכון, הוצאה של הקרנות קופות גמל והפנסיה. הפנסיה בנפרד זה הקמל והאמנות, וגם הפנסיה בלי קשר יצא. אוקיי, נדבר על זה שבוע. ואז השוק הזה מאוד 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 התפתח. ב-2008 גילינו את המצב, הוא לא היה טוב. חשבנו שזה הסוף. 2009, 10, 11, 12, התספורות הולכות ומתרבות. מה זה תספורת? אני נתתי לחברה הלוואה של 100 שקלים, במקום להחזיר לי 100, מחזירה לי 30. הרבה פעמים זה אגב המצב, כן? מחזירים לי 30. בסדר? למה שאני אסכים? אחרת אני לא אקבל כלום. בסדר? זה הסיבה שאני אסכים. יש עכשיו הרבה שחוזים ששנת 2013 היא תהיה השנה הכי בעייתית עד עכשיו. כלומר, התספורות עוד לפנינו. למה זה צריך להטריד את כולנו? כי הכל נכון, יפה, אתם כבר מנוסים. הפנסיה של כולנו שם, כן. במצב כלכלי קשה, היא אומרת, אני יכולה להחזיר לך 30, ומתישהו בהמשך היא פתאום מאוד רווחית. זאת אומרת, נגיד עוד שנתיים, שלוש. אז היא מחויבת להחזיר לי את ה-70 שנשארו. היא הגיעה איתך להסדר? חתמת על חוזה? אז מי בעצם מחליט? נגיד יש להם כסף, הם רוצים רק להחזיר לי 30, סתם לצורך העניין. לא, אם אין כזה דבר. רק אם הם מגיעים למצב של פוטנציאל לחדלות פירעון, אז מגיעים להסדרות. בסדר? הרעיון הוא שבפעם הבאה שתצטרך להלוות להם, מעט אנשים ירצו להלוות לחברה כזאת. אלה הטיעונים שמתחילים לעלות עכשיו, ויש מוסדיים שאומרים, לחברות שנכנסו לרשימה השחורה שלנו, אנחנו כבר לא ניתן עוד כסף. בתור מייצגים של הציבור שלך. בסדר? זה נכון? מה? בפועל הם באמת כבר לא נותנים, לא אומרים לכם מהרווח של האחות הישראל. או, אז קודם כל התחילים את זה רק לאחרונה. בסדר? אבל סדרות חדשות של אפריקה ישראל את לא רואה עכשיו, כן? ועכשיו שהתחילו לתת, להנפיק אגח חברות, התנאים הם אחרים לחלוטין. הייתה ועדה, קורא לוועדת חודק, שינו את הכללים, יש עכשיו ערבויות, יש ערבונות, יש כל מיני תנאים מקבילים, זה כבר לא נראה כמו אז. בכל זאת הייתה למידה. איטית ומאוחרת, אבל קרתה. בסדר? אז המצב היום יותר טוב. טוב, אז בואו נתקדם. איזה שוקי החור והמון? חלוקה נוספת שלנו היא שוק ראשוני לעומת שוק משני. הרעיון כאן הוא זה. השוק הראשוני זה השוק שבו כסף נכנס למניות, סליחה, לחברה. זה החלק שבו מממנים את החברה. כאן החברה מנפיקה. אוקיי, זה מלווה בתשקיף הרבה פעמים. מנפיקים מניות, מנפיקים אג"ח, החברה מקבלת את הכסף למימון הפעילות שלה. המטרה היא לצמוח כמובן, להרוויח. בסדר? שוק משני לעומת זאת. מה עושים שם? סוחרים. סוחרים? יופי. כאן הכסף כבר לא נכנס לחברה.
כאן הניירות ערך שהונפקו בשוק הראשוני מחליפים ידיים בין קונים ומוכרים. אוקיי? למרות שהכסף לא נכנס לחברה, השוק הזה הוא מאוד מאוד חשוב לחברה. בדיוק. הוא משקף את הערך של החברה, כן? כשהנכסים, המניות עולות בשוק הזה, המשני, שווי החברה גדל. בסדר? מה יקרה בפעם הבאה שהחברה תרצה להנפיק עוד מניות? נכון, תחשבו על פייסבוק מה קרה, נכון? הנפיקו מניות ראשוניות. בכמה הנפיקו? נכון, אבל מה היה הערך למניה? 39 דולר בערך. בסדר? איך מעריכים מה השווי האמיתי של פייסבוק? מה, היא מוכרת לי מוצרים כמו, אני יודע, מוצרי מקולת? אני יודע מה ההכנסות שלה במוצרי מקולת בעשר שנים הבאות? מה מוכרים בפייסבוק? פרסום, בתקווה, פרסום, כן? אוקיי? מנסים להעריך את ההכנסות מפרסום באינטרנט בעשור 20 שנה האחרונות. אפשר? ולכן מ-39 זה ירד ל... 27. קרוב ל-20 ואחרי זה עלה ל-27, כן? והאם 27 זה המחיר הנכון? אף אחד לא יודע, הכל יחסי וזה הרבה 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 פסיכולוגיה. מה שאני כן יודע זה שאם היום פייסבוק תחליט להנפיק עוד מניות, ה-27 הזה ישמש בסיס להנפקה החדשה. מה שלא היה לפני כמה חודשים שעשו את ההנפקה הראשונה. מה? הידעו ובכל זאת הנפיקו גבוה, אתה יודע. ביקוש ועצה? כן. אוקיי. כל הרעיון הזה של שוק משני, כל המסחר, מתבצע בעיקר בזירה שנקראת בורסה. יש גם מה שנקרא over the counter, אנחנו פחות מדברים על זה בקורס הזה, אבל זאת גם זירה קיימת מעבר לדלפק. אנחנו מתמקדים בבורסה. אז מהי הבורסה שלנו? זה השוק. כמו שיש שוק קרמל, שמוכרים עגבניות וקונים עגבניות, היצע וביקוש. כשיש הרבה ביקוש לעגבניות, המחיר עולה. כשיש מעט היצע של עגבניות, המחיר... גם עולה, נכון. יופי, בדיקת ערנות. אז הבורסה זה המקום שבו סוחרים בניירות ערך. ויש די הרבה שלא מודעים לזה שהבורסה היא בעצם חברה פרטית. לא ממשלתית. היא מאוד צעירה בישראל. 60 שנה. הבעלים שלה הם חברי הבורסה. 27 במספר. שיש לנו כאן הרבה בנקים. יש יותר בנקים מזה בישראל, שזה 20 ומשהו בנקים. ו-13 חברים נוספים שהם ברוקרים. בעצם בתי ההשקעות. כן? והם בעצם נותנים לכולם את השירות של לקנות ולמכור ניירות ערך. ובדרך הם מרוויחים ממה? עמלות. הם משלמים עמלה מאוד מאוד נמוכה על הפעולה הזאת, כן? העלויות נמוכות, ואנחנו משלמים להם הרבה. בסדר? יש כאן רשימה של החברים, כמובן כל הבנקים הגדולים, אבל גם קצת יותר קטנים ופחות מוכרים, וגם החברים הלא בנקים, כאלה שמות שלאט לאט צריכים להיות יותר ויותר מוכרים לנו, אנחנו צריכים יותר ויותר להתעניין בדברים האלה. אין ברירה, אתם יודעים? כסף שלנו צריך להיות מושקע אצלהם. בסדר? כן, אז זה לפני, נכון. אחד מהם יוותר, אתה צודק. כן. מי שמפקח על זה, זה בעצם הבנק ישראל על הבנקים. בסדר? הבורסה והרשות לניירות ערך על היציבות. אבל השאלה החשובה היא, מהם היעדים? למה צריך בורסה? אז הבורסה עושה כמה דברים. קודם כל, זה אחד הדברים החשובים, היא מאפשרת לחברות לגייס כסף שהיא צריכה בשביל להשקיע. הרעיון שלנו מאחורי הכל זה צמיחה. בסדר, זה מה שצריך לעמוד מאחורי המשמעויות של הדברים. חברות מגייסות כספים, משקיעות, צומחות, צמיחה במדינה. אז זה אחד. שתיים, זה מאפשר לציבור להשקיע במניות וניירות ערך אחרים ולסחור בהם. בהשוואה ל... רק לשים את הכסף בבנק ולקבל פיקדון
בסדר? כי פקדון בבנק נקבל מה הריבית היום? מי שמקבל אחוז ומשהו, יש לו מזל, נכון? בין 0.5% ל-1.75% היום אני יודע... הגבוהים, כן? אוקיי. אלה הם כן עוברים בנק, מקבלים לשלוש שנים, ואז זה יורד, נכון? כן. אוקיי. אז יש לי עוד אפשרויות להשקיע. זה יותר טוב לציבור. כמובן שהסיכון גדל בהתאם. מה עוד? למשוך משקיעים זרים להשקעות במדינה. כאשר יש לי בורסה טובה וצומחת, בעיקר במדינה מתפתחת, בהתחלה זה היה אחרי זה כשאנחנו כבר מפותחים, משקיעים זרים רוצים להיכנס ולהשקיע אצלנו. הון זר נכנס למדינה. זה טוב לצמיחה. זה עוזר לצמיחה. הסיבה האחרונה, להגביר את השקיפות. כי כשחברה הופכת לציבורית, מה קורה? הנתונים חשופים. קודם כל כבר בתשקיף, קוראים לתשקיף תשקיף כי שקיפות, בסדר? הוא מלמד הרבה על החברה. אחר כך, דוחות רבעוניים, הודעות, כל דבר מהותי חייבים לפרסם דרך האתר של הבורסה. הכל אנחנו יודעים, הכל. הרבה אנחנו יודעים על הפעילות של החברה, הרבה יותר ממה שידענו לפני. זה מגדיל שקיפות. שקיפות זה מאוד מאוד טוב למשק. אנחנו נדבר בהמשך, לקראת סוף הקורס הרבה על, השיעור, על מידע אסימטרי. אז שקיפות מקטינה מידע אסימטרי. וזה מאוד חשוב. בסדר, אז זה בורסה, זאת, אלה היעדים העיקריים שלה. אצלנו היא צעירה, אבל היא מתפתחת. טוב, מבחינת הגודל. אז מספר החברות אצלנו הוא משתנה כל פעם. כמובן הוא כבר הגיע למעל 600, עכשיו הוא ירד קצת. חלק מהחברות יוצאות כי טוענות שיש עודף רגולציה, קשה להם לחיות בעולם הזה. יש גם הרבה חברות עכשיו עם מגרות חוב. ערך השוק הזה במיליארדים זה כביכול הרבה, אבל בעצם הבורסה שלנו היא מאוד קטנה. ממש, אנחנו, יש לנו בורסה קטנה. המחזור מה? איזה חלק? הבורסה הקטנה? אוקיי. מה שאנחנו רואים כאן זה נתונים די חדשים על מספר החברות שיש להם מניות ועל מספר החברות שיש להם אג"ח. אג"ח חברות, בסדר? כשאני אומר המירים, תכף נלמד מה זה המירים. אג"ח להמרה, בסדר? או כתבי אופציה. המחזור הוא מחזור נמוך. כלומר, כשרואים כזה דבר על בורסה, זה נקרא בורסה עם מחזור יחסית נמוך. והמחזור זה אומר בכל יום כמה קונים ומוכרים, באיזה היקף כספי, בסדר? ואנחנו רוצים שהמחזור יהיה כמה שיותר גבוה, כי אז הנכסים הופכים ליותר נזילים. זאת אומרת שקל לקנות וקל למכור. למה זה חשוב? מה אני מעדיף? נכס שאם משהו קורה אני יכול למכור אותו מחר, או נכס שאני צריך להיות תקוע איתו שבוע אם יש נפילה? נזילות זה מה שחשוב. בסדר, נזילות זה מאוד מאוד חשוב. נכס נזיל יש לו ערך הרבה יותר גבוה מנכס לא נזיל. כן. מה ההבדל בין חברות שיש שם? קודם כל חלק זה אותו דבר וגם וגם, אבל היו חברות שהנפיקו רק אגרות חוב, לא מניות. כי היה להם לדעתה מספיק הון עצמי, והם לא רצו לדלל את השליטה, להנפיק עוד מניות זה אומר, אני מכניס עוד בעלים לחברה. הם רק החליטו שהם רוצים רק הלוואות. במקום מהבנק, מהציבור. בסדר? יותר הלוואות, יותר מינוף, אם יש רווח, בעלי המניות הקיימים מרוויחים יותר. אם יש הפסד, אז הם בבעיה, וגילינו את עניין התספורת. כן? המצאה פנטסטית. טוב, בשביל להגדיל את הסחירות שעוד יורדת בתקופה, כן. זה גם אגרות חוב של המדינה או שלא? כאן זה רק האג"ח של החברות. רק החברות. כן? השוק של המדינה הוא אפילו גדול יותר. אנחנו רואים שהמחזורים הולכים ויורדים, וממש עכשיו הייתה הודעה שמעלים את שעות המסחר בישראל, בבורסה, עד 5:30. מיום ראשון עד יום חמישי. וביום ראשון מורידים, כי אין בחול. למה מעלים? למה עד 5:30? להתאים לארצות הברית,
שתהיה חפיפה עם ארצות הברית בשעות המסחר, מה שקורה שם ישר ישליך עלינו, כל הודעה שקורית שם בארצות הברית בבוקר, וישר אצלנו יקנו וימכרו. ונפח המסחר יעלה. בסדר? ובאמת בדקו את זה בתקופות, אתם יודעים, לנו שעון קיץ חורף בתאריכים קצת מוזרים, אז בדקו את התקופות שבאמת יש חפיפה בגלל שעון קיץ וחורף, וראו שבאמת המסחר גדל בין 15-30%. אז זה לא סתם, באמת זה כנראה מה שיקרה. וזה יקרה עוד מעט. בסדר? ואז אולי המסחר קצת יעלה, וזה טוב. טוב. מה הם הנכסים העיקריים שנסחרים בבורסה? יש לנו מניות, זה שטר בעלות בחברה. אתם אמורים להכיר את זה, אני לא מרחיב. יש לנו אגרות חוב קונצרניות, גם על זה דיברתי, לכן גם על זה אני לא מרחיב. אגרות חוב ממשלתיות, זה היה מקם, שחר, גילון, גלבוע ועוד כל מיני שמות. לא מזמן הייתה רפורמה של החשב הכללי, הוא אמר, עכשיו נקרא לאגרות חוב ממשלתיות בשמות הגיוניים יותר, כמו אג"ח ממשלתית שקלית, או אג"ח ממשלתית צמודה, שיסבירו מה זה. ולא שנצטרך לזכור ששחר זה אג"ח שקלית, למשל. בסדר? אז הדברים האלה לאט לאט התחרפו, ונכנסים כבר הנכסים החדשים. למה המדינה מנפיקה אגרות חוב? בדיוק, לממן פעילות או לממן גירעון. כן? זה הדברים. ובדרך כלל מוצאים הרבה. ועדיין נכנסים לחוב. קרנות נאמנות ותעודות צהל, אנחנו נדבר על זה בהרחבה בהמשך. אז אני רוצה לדבר דווקא על שני הדברים האלה, קצת. ועל אופציות וחוזים אנחנו נדבר לעומק בהמשך, אני רק אזכיר את זה. קודם כל, אג"ח להמרה. איגרת חוב להמרה. מה שקורה כאן, כשיש לי איגרת חוב שהחברה מנפיקה, למשל לשלוש שנים, או ארבע שנים, זה הטווחים בישראל, ואז אומרים מראש, בתום הארבע שנים האלה, יש שתי אפשרויות. אפשרות ראשונה, אם זה אג"ח ואני משאיר את זה אג"ח, מה יקרה? נפרע, נכון? נפרע את החוב. החברה תחזיר לי את הכסף מהלוואה. אוקיי? זה האפשרות הראשונה, זה כמו כל אג"ח. אפשרות שנייה, המרה למניות. כלומר, אני יודע מראש כמה אגרות חוב אני יכול להמיר למניות, ואני יודע מה השווי שמגולם בזה. כלומר, אני אתן דוגמה פשוטה. למשל, מתחייבים מראש שאני אוכל להמיר את האג"ח למניות בשווי של 100 שקלים למניה. בסדר? חלפו 4 שנים. חלפו 4... מה, יחס המרה? יש ערך X, ערך קום, כל מיני שמות כאלה. בכל מקרה, נגיד שאנחנו אמרנו בהסכם שאנחנו מקבל מניה בערך 100. אם המניה הצליחה ושגשגה, החברה שגשגה, וערך השוק של המניה הוא 150, מה תהיה המסקנה שלנו? כדאי לנו. אנחנו לא נרצה בחזרה לקבל את החוב כאגח, אנחנו נרצה להמיר את זה למניות. בעצם אנחנו קונים כביכול ב-100, והיא שווה 150, הרווחנו 50%. בסדר? מראש יודעים מה, מראש מבטיחים שווי מסוים? מראש מבטיחים את המאה, מראש לא יודעים מה יהיה בשוק. בסדר? אז זה איזושהי אופציה, נכון? זה, נכון? זה כרטיס לוטו כזה. כן? אז זה איגרת חוב להמרה. בסדר? יש לה ערך... אז השאלה הטובה היא, כמה אני צריך לשלם עליה, לעומת כמה אני צריך לשלם על אג"ח רגיל. כי יש הבדל, נכון? כי לכרטיס לוטו משלמים שקונים אותו. בסדר? אותו דבר כאן. האופציה מגולמת במחיר. שום דבר לא בחינם. בטח לא בשוק ההון. כתבי אופציה. כתבי אופציה,
בדרך כלל נמכרים ביחד כשמנפיקים מניות, מנפיקים גם כתבי אופציה. והרעיון הוא די פשוט. אומרים לי מראש, כתב האופציה הזה בעוד 4 שנים, יהיה אפשר להפוך אותו למניה. בערך ידוע מראש. כלומר, נגיד 100. בסדר? אותו העיקרון. אם בעוד 4 שנים המחיר של המניה בשוק 150, מה כולם יעשו? יממשו את האופציה. ישלמו 100 שקלים, יקנו מניה, מיד אחר כך ימכרו אותה בשוק ב-150. פנטסטי. אוקיי? זה כתב אופציה. מה שמיוחד כאן ובאג"ח להמרה, זה שהכסף מגיע לחברה. מונפקות מניות חדשות, וכסף מגיע לחברה. אוקיי? כן. יש אופציה שאתה כאילו קובע שהיא תגיע קודם, היא חייבת להגיע למחיר מסוים כדי שתוכל לממש אותה. אתה כאילו הפרוט על הכל או שזה ה... זה כולם, אותו דבר. לא, כי מה שאמרת שזה נתון לבחירה שלך, אם היא מגיעה ל-100 או אם היא 150, אבל יש כזה שרק אם היא מגיעה ל-100... זה הסכמים ספציפיים של כתבי אופציה, הרבה פעמים גם לעובדים. בדיוק. כן, אבל אני מדבר על כתבי אופציה סחירים. בסדר? זה לא חברות ההייטק, אני מדבר על כתבי אופציה שהם ממש נסחרים בשוק, גם בנפרד מהמניות. אוקיי? מי שמנפיק את זה זה החברה עצמה, חברה שמנפיק. כסף נכנס לחברה. אתה יכול לתת שום דוגמה של כתבי אופציה? כשאני קניתי מניות לפני 4 שנים, קניתי גם כתב אופציה. קיבלתי אותו, כי חלק אמר, 4 מניות, תקבל כתב אופציה. יש לי ביד, בסדר? עברו 4 שנים. ב4 שנים האלה אני מחזיק חוזה ביד שאומר לי, בעוד 4 שנים, אתה תוכל לקנות מניה של החברה במחיר של 100. 100 חברה. תשלם 100 שקלים לחברה, המניה תיתן לך מניה. עברו 4 שנים, אני מסתכל בשוק. אם מחיר המניה בשוק הוא 30 שקלים, לא כדאי לי. אם מחיר המניה בשוק 150, כדאי לי מאוד. בסדר? מה הרעיון מצד החברות כאן? הרעיון מצד החברות הוא מאוד פשוט. הם אומרים, כשאני מנפיק מניות ואגרות חוב, אני צריך תשקיף, וזה עולה לי הרבה כסף, ואני חושף הרבה מידע. אז חברות לא אוהבות תשקיף. מה עושים כאן? מנפיקים פעם אחת מניות, אגרות חוב, אגרות חוב להמרה, כתבי אופציה. מנפיקים את הכל. אם תשקיף. זה יקר. ואז אחרי 4 שנים, אם החברה הצליחה, והמטרה היא להצליח, מה יקרה למחיר מניה? יעלה. בדרך כלל שחברה מצליחה, היא גם צריכה עוד כסף. צריכה לגייס עוד כסף בשביל להמשיך לצמוח. בסדר? אפשרות אחת להוציא שוב תשקיף. אפשרות שנייה היא מראש... מכרתי כתבי אופציה. ואג"ח להמרה, עברו הכמה שנים האלה, ועכשיו, בגלל שהמחיר של המניה כל כך גבוה, מה כל האנשים עושים עם זה? מממשים, והחברה מנפיקה עוד מניות, בלי תשקיף. ומקבלת עוד כסף. מתי צריכה בעצם להנפיק את התשקיף? לא כל פעם שהיא מנפיקה... יש על זה כל מיני הגדרות וחוקים, ואפילו לא תמיד חייבים תשקיף, אבל בגדול, כשמנפיקים ניירות ערך חדשים, צריך תשקיף. זה הכלל הבסיסי ביותר. כן. אם כבר עשיתי תשקיף ובתשקיף הזה הנפקתי גם את כתבי האופציה וגם את האג"ח להמרה, אני לא צריך כשאני ממיר אותם עוד תשקיף. בסדר? אוקיי. אז אלה נגזרים פיננסיים. האג"ח להמרה וכתבי האופציה קוראים לזה בשם כללי נגזרים פיננסיים. גם אלה שלמטה. אופציות וחוזים עתידיים גם נגזרים פיננסיים. מה ההבדל? יש כמה. בואו נשווה ממש בקצרה את האופציות לכתבי האופציה. כתבי האופציה, הכסף מהנפקת המניות מגיע לחברה. אופציה רגילה, פוט וקול, לא החברה כותבת והכסף לא מגיע לחברה. אופציה, מה זה אופציה?
אופציה, אנחנו אמרנו, כמו שהבטחתי, אנחנו נדבר על זה 2.5 שיעורים, בסדר? אבל ממש ככה בקצרה, ומי שלא מבין מעומק, לעומק זה לא נורא בכלל, כי אנחנו נעמיק בזה. אופציה זה בעצם איזשהו סוג של חוזה, שהיום משלמים פרמיה, ובעתיד, תלוי אם קניתי קול או פוט, אם המחיר עלה משמעותית ממחיר שקבענו, אני ארוויח. אם קניתי פוט, אם המחיר ירד משמעותית ממחיר שקבענו, אני ארוויח. משחק בין שני אנשים. אחד מאמר שיעלה, אחד מאמר שירד. בסדר? זה הרעיון. אבל זה לא החברה, זה גוף חיצוני. כסף לא נכנס לחברה. בנוסף, הטווח של אופציות זה כמה זמן בדרך כלל, מי יודע? בגדול חודש, חודשיים, שלושה. יש גם אופציות לשלושה חודשים. האופציות הסחירות הן לחודש עד חודשיים. לא שנים. חוזים עתידיים זה משהו שהוא קצת דומה לאופציות. ההבדל הוא שבחוזים אין פרמיה היום וחייבים לממש. בסדר? חוזים עתידיים, אני שוב מאוד מאוד בקצרה. חוזה עתידי זה איזשהו חוזה שבו שני צדדים מתחייבים. אחד מתחייב לקנות, השני מתחייב למכור בעתיד משהו. בגלל זה זה חוזה עתידי. חוזה אנחנו מתחייבים, עתידי אומר בעתיד. בעתיד צד אחד ימכור זהב לצד השני, למשל. כמו אופציות, אבל כאן אין פרמיה ובאופציות יש. בסדר? ובאופציות אני לא חייב לממש, בחוזה אני חייב. כן. כן. מי שלא הבין לעומק אופציות וחוזים, אל חשש. תבינו בהמשך. בסדר, אלה ניירות הערך המרכזיים שלנו. אני ארחיב בהמשך על קרנות ותעודות סל. שאלות? אוקיי. אז מי משקיע בבורסה? יש לנו מספר גופים. קודם כל יש לנו את הציבור, בערך 5% משקיעים ישירות בבורסה, מעט. יש לנו בעלי עניין וכאלה שהשקיעו מעל 5% בהחזקות בחברה, אז יש להם כוח בהצבעות. יש לנו את המשקיעים הזרים, הרבה פעמים בתי השקעות, לא אנשים פרטיים, שאת זה אוהבים בישראל כי כסף נכנס למדינה. כאן הם עושים את זה ישר הציבור, תמורת עמלה, לבית השקעות הרבה פעמים, לברוקרים, כן? וכאן הגופים המוסדיים משקיעים בשבילנו, ושם נמצא הכסף של הציבור, כן? הפנסיה, הגמל, קרנות הנאמנות, חברות הביטוח, קרנות השתלמות, בנקים, כל אלה הגופים המוסדיים. היום זה השם הכי באופנה, המוסדים. בדרך כלל לא בהקשרים חיוביים. למרות שיש גם הרבה דברים חיוביים שם. אוקיי? והם משקיעים בשבילנו את הכסף, ועליהם אנחנו נפרט לעומק בעיקר בשיעור הבא. בבורסה יש מדדים. מה שכתוב כאן זה רק חלק קטן מהמדדים, יש הרבה מדדים. כאן יש אגב רק מדדים של מניות, יש גם מדדים של אגרות חוב. דוגמאות? מדדים של אגרות חוב. טלבונד. מוכר משהו כזה? טלבונד, כדאי להכיר. כמו ג'יימס בונד, אבל טלה. מה? כן, בונד, כן, בונד זה אגח, נכון. יש כמה כאלה, החשיבות שלהם הולכת וגדלה בגלל ההיקף של אגרות החוב של החברות, אבל כאן אנחנו רואים מדדים אחרים. 25, מדד הדגל של ישראל, מדד המעוף לשעבר. 25 החברות הגדולות ביותר בבורסה מבחינת היקפי, מבחינת הגודל שלהם והיקפי מסחר. תל אביב 100 זה 100 החברות, כולל ה-25 האלה הגדולות ביותר. יש את היתר 50, זה כבר הגענו ל-150, נכון? אבל כמה חברות יש לנו, זוכרים? 570 זה היה בערך, כן, זה משתנה. מה עם השאר? היתר של היתר? אוקיי, מה קורה לסחירות לדעתכם בחברות האחרות? היא נמוכה, נמוכה משמעותית. יש חברות שפעם בחודש יש שם פעולה.
בסדר? מאוד, הסחירות מאוד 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 דלילה. ובגדול חברות רוצות להיות כמה שיותר גבוה. כי זה אומר שהסחירות הרבה יותר גבוהה, גם שווי השוק כמובן יותר גבוה, ויותר אנשים מתעניינים ומשקיעים בהם. בסדר? אבל אם יש כאלה שרק מתעניינים בענף ספציפי, אז יש לנו מדדים להם. יש תל אביב פיננסים, יש גם תל אביב בנקים, מי שמתעניין רק בבנקים. מכיר את זה, רוצה להשקיע רק שם. נדלן, היום באופנה בלוטק, כן, החברות ביומד הגדולות. יש את מדד מעלה, מכירים? מה, מה, מה זה מעלה? נכון, חברות חברתיות, אחריות חברתית, סביבתית, תאגידית, כן? גם תופס היום. ואז השאלה, למה בכלל חברה רוצה להיות במדד? אז אמרנו שחברות של למעלה כאן יש להן סחירות יותר גבוהה, נכון? מה עוד? אוקיי, תראו. ככל שחברה במדד גבוה יותר, היא זוכה לסיקור תקשורתי ואנליסטי גבוה יותר. עכשיו תחשבו עליכם. יש לכם 100 שקלים להשקעה. 1,000 שקלים. בסדר? אתם רוצים להשקיע במניה. מה תעדיפו? את המוכר. את המוכר. גם שהחברים, שאתה יודע שהם משקיעים. נכון, וגם הם השקיעו במוכר. נכון? בסדר? אז הפסיכולוגיה זה חלק גדול מההשקעות. צריך לדעת את זה. בסדר? ומה שנמצא כאן, בסיקור התקשורתי, זה מה שזוכה להשקעות. זה המציאות בשוק ההון. בסדר? הרבה יותר מהאם החברה היא הכי טובה או פחות טובה. כן? וזה עיוות כמובן, אבל כן. מה עוד? יש קרנות נאמנות שנצמדות למדדים. קרן מתמחה, קרן אינדקס, יש גם תעודות סל, נדבר עליהם. כולם עושים את אותו הדבר. משקיעים לפי הרכב של המדד. כלומר, אם מניה עכשיו, כל חצי שנה הם מעדכנים את המדדים. אם עכשיו מניה נכנסה למדד גבוה בפעם הראשונה, מה כל הקרנות האלה עושות? קונות חייבות להשקיע במניות. מה יקרה למחיר המניה? יעלה. בסדר, זה למה רוצים להיות שם. מחיר המניה עולה. וכשהן יוצאות מהמדד, המחיר יורד. טוב, מהו הרכב? אז כל חצי שנה זה מתעדכן. כרגע, שימו לב שבמדד שאתם תצטרכו להכיר קצת, יש לנו קודם כל את כמעט כל הבנקים. רואים אותם? פועלים, לאומי, די בהתחלה הם נמצאים, הם הכי גדולים. מזרחי, דיסקונט, כן? יש גם את הבינלאומי, בסדר? אלה החמשת הגדולים. ומה זה אומר על הריכוזיות של המערכת שלנו? אם הבנקים הם בין 25 החברות הגדולות ביותר הנסחרות בבורסה, זה אומר משהו על הריכוזיות בישראל. אוקיי? אז זה משהו שהוא קצת מאפיין את ישראל. הם כאן. וגם כשמסתכלים על מדד הבנקים, אז כשהוא עולה, אז אנחנו רואים גם את מדד תל אביב 25 בדרך כלל מגיב באותו כיוון. מה עוד יש לנו כאן? יש לנו את החברות הגדולות והמוכרות, קיל, טבע, מה מיוחד בקיל עכשיו? רוצים לקנות, למכור, רוצים, נכון. רוצים, מה זה? קיל זה אחת החברות הגדולות בארץ, מחזיקים למשל את מפעלי ים המלח. כימיקלים לישראל. כן. אוקיי, סליחה, כימיקלים לישראל. כן. ורוצים לקנות אותם עכשיו, חברה קנדית, ולפני כמה ימים הודיעו שכרגע הקנייה היא בהולד, ואז מה קרה למניה? ירדה ב2%, ויום אחר כך, קצת עלתה, תגובת יתר, פסיכולוגיה, הרבה פעמים קורה. בסדר, ואלה מניות מוכרות, אבל מה שעוד מיוחד בהם שאתם צריכים לדעת, הן מאוד גדולות. אם היו נותנים להם את השווי האמיתי שלהם מתוך המדד, רק שתי אלה ועוד אולי לאומי, וכן, היו לוקחים את רוב המשקל של המדד. שינוי בהם היה משנה את כל המדד לבד. לכן עושים נרמול. נותנים להם עד בערך 9.5-10% להשפיע על המדד, לא יותר. כי אחרת, מה יעשה גוף חיצוני שרוצה להשפיע על המדד? לפני
יקנה רק מניה אחת. יקנה רק אותם. בסדר? ובהזדמנות זאת, כדאי לציין, אנחנו בורסה מאוד קטנה. אבל כמות האופציות שנסחרות אצלנו, היא בהיקפים, לא באחוזים ביחס לישראל, בהיקפים מוחלטים, דולרים, ענקית, ברמה עולמית. כלומר, התחום של האופציות אצלנו הוא מאוד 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 מפותח וגדול. למה? זה תמיד תשובה טובה. אוקיי, יפה. אז זה בנושא של ביטוח, שזה גם חלק מהעניין, יפה. הסיבה, אחת מהסיבות המרכזיות היא כנראה העניין של המשקיעים הזרים. בכיוון שאנחנו בורסה כל כך קטנה, קל להשפיע על מדד תל אביב 25, ורוב האופציות הן על מדד תל אביב 25. קונים כמה מניות של כמה חברות. עכשיו, אם אני איזה חברת השקעות מאנגליה ואני קונה באיזה... ואני קונה באיזה מיליארד שקלים, כן? זה אפשרי לי בתור בית השקעות מאנגליה, ואני יכול להשפיע על המדד. זה הרבה יותר קל מלהשפיע על בורסות יותר גדולות, שהחברות ביניהן בהן משמעותית גדולות יותר. מה זה? יותר קשה שם. כן? סליחה. אוקיי. אז זה אחד מהמאפיינים אצלנו. ביום חמישי האחרון בכל חודש יש פקיעת האופציות, נדבר על זה בהמשך. עוד דבר שמאפיין אותנו, תשימו לב לישרמקו יאש, אבנר יאש, דלק קידוחים יאש. מה זה? בתקשורת קוראים לזה מניות הגז והנפט. זה לא מניות. זה יחידות השתתפות. יאש זה יחידת השתתפות. בסדר? מה שמיוחד בהם זה שזה שותפות מוגבלת. זה לא חברה. ומי שמשקיע בהם במניות הגז והנפט, שזה בעצם יחידת השתתפות, בדיוק הוא שותף מוגבל. כלומר, כשאני קניתי יחידת השתתפות, בעצם אני עזרתי לממן חיפושי גז ונפט. אין לי שום אפשרות להשפיע על ההתנהלות של החברה. אין לי זכות הצבעה. אני רק עוזר במימון. לא, בגלל שיש יזם שהוא לקח על עצמו להיות המנהל, בסדר? והוא לא מוגבל בשונה ממך, והוא זה שמחליט איפה לקדוח. אבל אם משהו קורה, אתה יכול להפסיד מקסימום את הכסף שהשקעת. הוא יכול להפסיד יותר. בסדר? זה היחידות השתתפות האלה שהיום תופסות, תראו, ב-25 הראשונות חלק, כן? תבינו, ויש הרבה גם בתל אביב 100, אוקיי? זה... הפך להיות תחום מרכזי אצלנו. גם הפכנו להיות מעצמת גז, אגב. מדינת ישראל הקטנה, זה מצחיק. הפכנו להיות מעצמת גז. לא, אנחנו שם, אנחנו שם. אוקיי. בסדר, אז אלה יחידות השתתפות, גם יש לזה איזו הטבת מס מסוימת, ועוד סיבה. כמו כל מניה, ההבדל הוא שכשהן עולות ויורדות זה 10% או 30%. כן, אז קצת בורסה. יש להם מדד שלהם או שעדיין לא... אני לא חושב. לא חושב. שאלה טובה. אני מניח. טוב. בורס, ורצה להציג את עצמו ולהגיד כמה מילים, אז... שלום, קוראים לי אורן, אני מתרגל את הקורס. חלק בתקשורת בינינו, אני לא אהיה פה כל כך בהרצאות, אני אהיה פה... עכשיו, התחלת הקורס, לקראת סוף הקורס, אני גם כן אבוא לאיזו הרצאה 2. כל הנושא של התרגילים, הגשת התרגילים, זה מולי. תפקיד שלי, תפקיד נוסף זה לכתוב את המבחן, תפקיד נוסף זה לבדוק את התרגילים שלכם ואת המבחן שלכם. עוד משהו? לא עולה לי כרגע עוד איזה פרטים. מי מה כאלה? כמובן, פרטים שלי. מה זה? הטלפון שלי זה 05-45-993-058.
0545-993-0508 לגבי קבוצות, התארגנתם כבר, הבנתם את הרעיון? אם לא... יהיה איזה קבוצה אחת בסוף תמיד, קבוצה אחת נשארת של שתיים. אבל לא, לא, לא יותר משלושות. תהנו מהסמסטר. תודה. שלום, מצולם. טוב. אז אנחנו ממשיכים. אורן באמת אגב מאוד מאוד מחויב ומאוד עוזר. אתם אחרי זה נגיע למתמטיקה של ה... CAPM, תיקי השקעות, אופציות חוזים, יש לו הרבה מאוד ידע ויכולת מאוד טובה להסביר את זה. תעזרו בו, הוא כאן בשבילכם, הוא גם יכול להתגמש אם צריך בשעות, בסדר? הוא כאן בשביל לעזור, ומי שבאמת עושה את הצעד ונעזר בו, תמיד, תמיד מבסוט. אז תדעו שזה חלק חלק מצוות הקורס. טוב, אז אנחנו עוברים לתיווך פיננסי. אנחנו נדבר קצת על למה צריך תיווך פיננסי, מה הם עושים, הגופים שעושים לנו תיווך פיננסי, יתרונות, כן, חסרונות, נדבר בסוף על מידע אסימטרי, ובשיעור הבא נכיר לעומק את המתווכים הפיננסיים. טוב, אז קודם כל נתחיל במה הם עושים בכלליות. אז מתווכים פיננסיים עוסקים במימון בלתי ישיר לפירמות. דוגמה, מישהו רוצה לתת? בתי השקעות. מה עושים בתי השקעות? אם לבית השקעות יש למשל קרן נאמנות, בסדר? או תעודת סל, דווקא אני אדלך לכיוון הזה, בסדר? אז לנו יש 500 שקלים לכל אחד מאיתנו, בסדר? מכל אחד מאיתנו הם לוקחים את ה-500 שקלים, ביחד זה הופך להיות סכום מאוד גדול, למשל מיליון שקלים, וזה כבר סכום שאפשר פשוט לקחת אותו ולהלוות לחברה. איגרת חוב, אג"ח חברות, כן? אפשר להשקיע אותו במניות של החברה. אז אם אנחנו, לכל אחד יש 500 שקלים, ואנחנו עם 500 שקלים לא יכולים ללכת לחברה ולהגיד, אוקיי, אלה 500 שקלים שלי, לשבת בלשכת המנכ״ל ולהגיד, ספרו לי על החברה, תנו לי נתונים עליכם, בואו נבדוק אם אני רוצה להשקיע את 500 השקלים שלי אצלכם בחברה. זה כמובן לא יעבוד, נכון? אבל ברגע שאנחנו גוף שמאגד מיליון או 10 מיליון שקלים או 100 מיליון שקלים, אז כבר החברה תדבר איתנו. בסדר? זה נותן כוח. את הכוח הזה אנחנו יכולים לקחת ולהשקיע בחברות. דרך המתווך הפיננסי. וזה הרעיון הבסיסי. בסדר? חלק מההשקעות זה פשוט לקנות... נכסים קיימים בשוק, בשוק המשני. חלק קונים בהנפקה הראשונית. אז זה דבר אחד. דבר שני, הם חשובים למימון פירמות יותר משוק המניות עצמו. וכאן ההקשר הוא לבנקים. זוכרים את המספר? כמה חברות יש לנו בבורסה? 570, נכון? כמה חברות יש בישראל? עשרות אלפים, כמה עוסקים, כי יש גם עוסקים מאוד מאוד גדולים, אתם יודעים, כן? כמה בסך הכל יש? באזור החצי מיליון. 500 אלף עוסקים, חברות, בסדר? זה סדר הגודל. למעט ה-500, 600 ואולי עוד כמה שלא רשומים שם בבורסה, אין נגישות לשוק ההון, לבורסה, לרובם. מאיפה הם לוקחים את המימון? מאיפה מגייסים כסף? בנקים. כל החברות בסופו של דבר יגיעו לבנקים. ואגב, גם החברות הבורסאיות מגייסות כסף גם בבנק וגם בשוק. בסדר? אז המממן המרכזי הוא בעצם הבנקים. וזה המתווך הפיננסי החשוב ביותר, הגדול ביותר לפחות, למימון פירמות. גם הם אבל עובדים באותו עיקרון של ה... תעודות סל והקרנות שדיברנו עליהם קודם, מה הם עושים? הם שמים כסף בפקדונות, הציבור שם כסף בפקדונות, מקבל על זה ריבית של, דיברנו על זה? חצי אחוז. ואת הכסף הזה הבנק מעמיד לחברות, או לפרטים בריבית של?
חמישה, שישה, שבעה, עשרה, 15, תלוי בסיכון. בסדר? אז מזה, זה הרווח. מרווח הריבית. אוקיי? אגב, שני שליש מהרווחים של הבנק זה הריביות, שליש זה המנות. זה הסדר גודל. סתם ככה לסדר את האוזן. אז זה מה שהם עושים. עכשיו, למה הם חשובים? קצת דיברנו על זה גם קודם, כן? אבל הם חשובים בהכללה להפחתת עלויות עסקה ולהפחתת מידע אסימטרי. על הנושא של מידע אסימטרי נדבר בהמשך. אנחנו מתחילים לדבר דווקא על הפחתת עלויות עסקה. דוגמאות. כן? מה זה? איך? יפה מאוד. קודם כל הם קונים בכמות גדולה, ולכן הם משלמים עמלות יותר נמוכות, נכון? מקבלים תשואות יותר גבוהות. יש להם פשוט כוח מיקוח. יתרון לגודל. רק בשביל להדגיש את זה. אם לנו יש את אותם 500 שקלים, אנחנו רוצים להשקיע אותם בשוק ההון, נצליח לקנות אולי מניה אחת. מה העמלה שנשלם על זה? 10-20, תלוי, נכון? אוקיי. לעומת זאת, כשהם ישקיעו את זה, הם ישלמו סכומים הרבה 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 יותר נמוכים. אנחנו נשלם להם עמלה, אבל נמוכה משמעותית. בסדר? ואנחנו גם לא נצטרך לקנות מניה אחת. הם יפזרו לנו את הכסף בין הרבה מניות. זה סעיף 3, תכף נדבר עליו. בסדר? עוד דוגמה שיכולה להבהיר מול הבנק. מה שמך? אבירם. אוקיי. אני בא אליך, בסדר? ומבקש ממך הלוואה של 100,000 שקלים. עכשיו נגיד שיש לך 100,000 שקלים שאתה רוצה להשקיע אותם. בסדר? ואני בא אליך ואומר, תן לי 100 שקלים, אני רוצה לקחת את הכסף הזה ולהקים מיזם. בסדר? אז דבר ראשון שבדרך כלל אתה צריך לשאול אותי זה... מי אתה? מי אני? אני דוקטור ריאלה ואני מרצה במכללה, ועשיתי לך תוכנית עסקית צבעונית יפה עם תמונות תלת ממד של המיזם. והמיזם הוא סביבונים מעופפים. עם אור. ומוזיקה, לא בסינית, בעברית. אוקיי? זה המיזם שלי. ואני עובר לך את התוכנית העסקית. עכשיו אתה צריך להחליט אם להשקיע, אם לתת לי את הכסף, לתת לי את ההלוואה או לא. עכשיו השאלה הגדולה. האם אתה תיתן לי את הכסף או לא? האם העסקה הזאת תתבצע? מה רוב האנשים חושבים? הם כנראה צודקים. מה אתה היית רואה? מה הבעיה לדעתך? למה לא תיתן לי את הכסף? חוסר ודאות. נכון. אתה לא באמת מכיר אותי, למרות שאני רוצה לך פרזנטציה ממש יפה. כן? אבל אתה לא באמת מכיר אותי. אתה לא יודע את ההיסטוריה שלי. אין לך בעצם מיזם קיים, נכון? אני מדבר איתך באוויר על תוכנית עסקית. כן? וגם אין לך דרך לקחת ערבונות. בסדר? אבל אם בכל זאת היית משקיע את המאמץ ועושה לי בדיקת נאותות, due diligence, מכירים את המושג הזה? בדיקת נאותות, נכנס לעומק, בודק אותי, ואז עושה איזשהו חוזה מאוד מאוד מסובך דרך עורך דין, בשביל לחסות את עצמך מבחינת הסיכונים, שתהיה לך מסוכן קצת פחות, אוקיי? זה לא יקרה פשוט בגלל שהעלויות יהיו כל כך גבוהות, שהעסקה לא תצא לו פה. בסדר? העלויות הן מאוד מאוד משמעותיות בבדיקה ספציפית. עכשיו תשבו את זה לבנק. אתם הולכים לבנק, רוצים הלוואה של 100,000 שקלים. חוזה העורך דין, איך הוא יוצא? בלחיצת כפתור, נכון? 20 עמודים, אנחנו מסתכלים, לא באמת מבינים מה קורה שם, חותמים בסוף ומקווים לטוב. ה-20 עמודים האלה שהבנק נותן ל-100,000 או למיליון לקוחות שלו, עלו לו סכום לא קטן. הפעם הראשונה שעשו את זה. אבל מאז תחשבו כמה פעמים אותו חוזה שימש למתן הלוואות. בסדר? אז היתרון לגודל הוא מאוד מאוד משמעותי כאן. בנוסף, יש לו את הנושא של מומחיות. אוקיי? יש לו את ההיסטוריה שלנו. יש מקצוענים בתוך הבנק שהולכים לחברות ובודקים אותם לעומק. וזה התפקיד שלהם, להעריך את הסיכונים. והם יכולים לקחת ביטחונות. וגם זה, העלויות המשפטיות של זה הן משמעותית נמוכות. לכן, המתווך הפיננסי יש לו יתרונות עצומים בהקשר של עלויות עסקה. גם בתהליכי גבייה. וגם בתהליכי גבייה, נכון. בהחלט, גם בתהליכי גבייה. אנחנו בתור אנשים פרטיים לא נצליח בכלל
לקיים תהליך גבייה. מסכים ב-100%. גם מהסיבה הזאת הוא מקטין לעצמו את הסיכון, כן? אז הוא יכול לקחת עמלות נמוכות יותר. בסדר? אז אלה היתרונות של מתווכים פיננסיים. זה למה הם קיימים, זה למה הם מרוויחים, וזה למה אנחנו צריכים אותם. אוקיי? אחרת לא היו עסקאות. הדבר האחרון זה חלוקת סיכון. נכון, הבנק החברתי אמור, מכיוון שהוא לא למטרות רווח, הוא אמור לקחת את העלויות הנכונות. בסדר? מדברים עכשיו על להפוך את בנק הדואר לבנק חברתי. אוקיי, וזה הכיוון שמדברים עליו, כי כנראה הבינו. עכשיו, עם כל ועדת הריכוזיות שהייתה, מדברים הרבה על בנקאות חברתית. מה יהיה עם זה? אני לא יודע. הרעיון הוא שאנחנו נהיה בעלי מניות, כן, בכל מיני מקומות של הבנק, ולכן הבנק יהיה לא למטרת רווח, וכל הקהילה תרוויח. בסדר? כן. כל החברות שהן עוסקות, לא הבנקים עצמם, אלא החברות שלוקחות כסף מהציבור ומשקיעות את זה, איך דבר כזה בכלל? זאת אומרת, מאיפה הם צברו את המוניטין לצורך העניין? מאיפה הם צברו את כל הכסף? למה אני בא ומשקיע סתם לדוגמה? כן. באיזה חברה מסוימת, מאיפה הם בעצם הגיעו לגודל הזה? אתה מדבר על בתי השקעות? כן, כי זה כסף בעצם של הציבור, הציבור שהוא יפליט. כן. קודם כל, הם היו צריכים לעמוד בהרבה מאוד תנאים רגולטוריים, כולל ערבויות שהם היו צריכים לשים, בשביל להגיע לגודל הזה. ובדרך כלל מי שהקים את זה היסטורית, זה או היה קשור איכשהו לבנקים, או היה קשור לבעלי הון בארץ, והם אלה שיצרו את התיווך הפיננסי. בסדר? אבל יש להם תשתית רגולטורית חזקה. עכשיו נדבר על חלוקת סיכון. כל השקפים הבאים מדברים על זה. רק כהתחלה, בסדר? סקר, נעשה כל שנה כמעט. 58% מהנשאלים לא יודעים את ההבדל בין מקם לפקם, בואו רק נוודא שכאן אתם בסקר הבא תדעו לענות. מה זה מקם? פקם? וההבדל הוא שאת זה מנפיק בנק ואת זה יופי. עד כאן בסדר. מה עדיף? אז הסברה הייתה שמקם, התשובה היא שזה תלוי. מאוד מאוד תלוי. תלוי בכוח המיקוח שלנו מול הבנק. מסתבר שפקם, אם יש לי כוח מיקוח חזק, אם אני גדול, אפשר לפעמים להשיג תשואות שעדיפות על מקם. בסדר? עוד פעם, איזה מהם הבנק? הבנק זה פקם, פיקדון קצר מועד. מלווה קצת מועד המדינה. יש בעמודים האחוריים של העיתונות הכלכלית הרבה פעמים איזושהי טבלה כזאת שמשווה בין פקם למקם. מתחשבת במיסוי ובעמלות ואומרת, אם בבנק אתם מקבלים ריבית יותר גבוהה ממה שמצוין בטבלה, אז כדאי לכם מקם. זו טכניקה פשוטה, פשוטה, פשוטה שאפשר להשתמש בה בהשוואה. חוץ משני אלה, אגב, זה לא הופיע בסקר שלהם, אבל היום יש גם קרנות שקליות וקרנות כספיות שהן די דומות. בסדר? והרבה פעמים התשואות שהן נותנות הן טובות יותר מהתשואות, וזה מאוד תלוי. נכון, אבל זה לא ממש לא משמעותית יותר מסוכן. אוקיי. את בבנקאות? אוקיי. טוב. אז כדאי להכיר. כלומר, זה לא רק מקם ופקם, אלא גם קרן שקלית וקרן כספית. מה עוד? 80% מהנשאלים אינם יודעים את ההבדל בין קרן נאמנות לתעודת סל. ואנחנו נוודא שאתם תדעו גם את זה לסקר הבא. בסדר? רק שימו לב דבר מעניין, שנה לפני זה, 67% לא ידעו, מה זה אומר? ש-13% שכחו בשנה שחלפה, נכון? כן, צריך קצת להיזהר עם הכמות דגימה כאן, אתם יודעים. כן. בכל מקרה, אבל אנחנו שמים לב שרוב האנשים לא יודעים. אז בואו נטפל בזה. גם בסקר לפני הם ירדו. מה? 51 לעומת 58. כן, כן, כן. רגע, סקר לפני היו פחות כאלה שלא ידעו. לא, הפוך. היו יותר כאלה שידעו. כן. זה הפוך על הפוך. זה פחות. בסדר, אבל זה לא חשוב, שאלו אנשים אחרים. מה שתסתכלו בממוצע, המצב לא משהו, ואנחנו ננסה לשנות את זה, לפחות כאן. קרנות נאמנות. קרנות נאמנות מרכזות כספים של משקיעים בודדים, משקיעות אותם במרוכז באפיקי השקעה שונים.
גיוס הכספים נעשה על ידי מכירת יחידות השתתפות בקרן. מה היתרונות? כלומר, הם מרכזים את הכסף שלנו ומשקיעים. קודם כל, לא חייבים להיות מומחים. יש מנהלי קרנות, הם עברו את ההכשרה המתאימה, והם מנהלים לנו את הכסף. הם מחליטים, אם זה למשל קרן של מניות, אז הם יחליטו באיזה מניות להשקיע, מתי להשקיע ומתי לצאת מהשוק. הם כל הזמן מול המחשבים. מה שאנחנו לא יכולים להיות. אוקיי? אז זה יתרון אחד. זה נקרא מומחה בבחירת הקרן. אוקיי. אנחנו קצת נעזור לך בקורס הזה. קצת. הניהול הזה נקרא ניהול אקטיבי. ניהול אקטיבי כי מישהו מנהל לי את הכסף. בסדר? מה עוד? פחות סיכונים בהשקעה. הן מבזרות את ההשקעה על מספר רב של ניירות ערך, וזה מפחית את הסיכון. זוכרים את הנושא של פיזור סיכון? כן, תחשב, הצורה היא מאוד פשוטה. האם אני משקיע את הכסף שלי רק במניה אחת, תבחרו מניה? טבע. טבע, נכון. אז כשטבע, מניית עם, התחילה כמה שנים קצת לעשות תשואות פחות נמוכות, אז אנחנו מפסידים. אבל אם אני משקיע בכל המניות של מדד תל אביב 100, חלק מהמניות עולות, חלק מהמניות יורדות, הסיכונים שלי נמוכים משמעותית. וגם הצורה. בסדר? הממוצעת. כן? ואנחנו, בעצם המודלים המתמטיים שנלמד, מדברים על הסיפור הזה, על פיזור הסיכון. אוקיי? אז הסיכונים זה משהו שאנחנו לא יכולים לעשות בלי הקרנות או תעודות הסל, כי אנחנו לא יכולים את האלף שקלים שלנו להשקיע בהרבה מניות. אנחנו חייבים את הכלים האלה בשביל לעשות את זה. מה עוד? קרנות נאמנות, לא רק על מניות, יש קרנות נאמנות על כל מה שרק תרצו. קרנות שהן... חלק מניות, חלק אגרות חוב. רק אגרות חוב. אגרות חוב מדינה, אגרות חוב של חברות. איזה סוג של אגרות חוב? המגוון הוא באמת מאוד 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 גדול. בסדר? וכל אחד אמור לבחור את הקרנות שמתאימות לרמת הסיכון שהוא רוצה לקחת על עצמו. זה לא תמיד כזה פשוט. כן, יש לנו יועצים שאמורים לעזור לנו בזה. ואנחנו גם נדבר על זה קצת. טוב, מה עוד? אנחנו דיברנו על סכומים קטנים. לא חייבים 100,000 בשביל להשקיע בכל המניות. והנושא של נזילות. ניתן למשוך את הכסף כל הזמן. בעצם, בכל סוף יום, אנחנו יכולים למכור ולקנות את קרן הנאמנות. זה חשוב, למשל, כשתקופה שהבורסה נופלת, אם אני משקיע רק במניה אחת, לא תמיד אני בכלל יכול למכור את המניה, כי אין קונים. אבל את זה כל יום אני יכול למכור. אוקיי? זה מאוד תלוי במשקיע. כן, אתה יכול גם וגם, תלוי בך. תעודות סל יותר זה לטווח ארוך, טוב? ההשקעה אמורה להיות לטווח ארוך בכולם, ואנחנו נדבר על זה הרבה בקורס. בסדר? בטווח הקצר לצערנו אנחנו לא יכולים לדעת כלום. טוב, וחוץ מזה העמלות, כן? ברור שהעמלה, כשהקרן קונה לנו, העמלה הרבה יותר נמוכה אם אנחנו נקנה בעצמנו מניות. אז אלה הקרנות. מצד שני יש את תעודות הסל. אז תעודת הסל היא בעצם מניה שנסחרת בבורסה. לכן אנחנו יכולים לקנות אותה ולמכור אותה בכל רגע נתון, לא רק בסוף היום. והיא מייצגת סל שלם של מניות אחרות. בסדר? פעם זה היה רק על מדדים, היום המגוון הוא מאוד מאוד רחב. גם כאן אפשר לקנות תעודות סל על באמת... הרבה מאוד נכסים. למשל, אם אנחנו קונים קרן שמתמחה במדע תל אביב 25, השקענו 1,000 שקלים, ה-1,000 שקלים שלנו מפוזרים בצורה שווה, בהתאם למשקל של כל מניה מ-25 המניות במדד. כן. בהתאם למשקל שלה במדד. למה? בשביל... שכאשר מדד תל אביב 25 יעלה ב10%, התעודת סל תעלה ב10%. בסדר? אתה בעצם קונה את המדד. למה לא להשקיע במדד ישירות? אוקיי, אז אם אתה משקיע ישירות אתה בכל אחת מהמניות, יהיו לך עלויות הרבה הרבה יותר גבוהות. לקנות כל מניה זה עולה הרבה מאוד כסף. אפשר להשקיע גם במדד עצמו. דרך תעודת סל. זה תעודת סל. כשמשקיעים במדד, משקיעים בתעודת סל. בסדר? אגב, היום יש גם תעודות סל ממונפות.
כלומר, אפשר לקנות תעודת סל של פי 2 ופי 3, אם המדד עולה ב10%, אם הם עולים ב20%, שזה יפה, אבל מה קורה בדרך למטה, כן? בסדר? אז המגוון הוא מאוד מאוד גדול, והיא בעצם המתחרה של הקרנות. כי אם יש לי קרן שמתמחה בתל אביב 25, או תעודת סל שמתמחה, שתיהן אמורות לעשות לי את אותו דבר. ההבדל, כאן הניהול הוא נקרא ניהול פסיבי. לא מנהלים לי את הכסף, לא מחליטים מתי להשקיע את הכסף במניות ומתי להוציא אותו, או באיזה מניות להשקיע. פשוט מפזרים אוטומטית, וזהו. והכסף נמצא שם עד שאני מוציא אותו. זה ניהול פסיבי. בסדר? לכן אפשר לקחת גם ניהול קצת יותר נמוכים. אבל השאלה הגדולה, ניהול אקטיבי, ניהול פסיבי. מדד תל אביב 25, אפילו נגיד מדד תל אביב 100. מי אמור לתת תשואות גבוהות יותר? מי אמור לתת תשואות גבוהות יותר? האקטיבי. הם בוחרים לנו, מקצוענים בוחרים לנו, באיזה מניות להשקיע, מתי להיכנס לשוק ומתי לצאת מהשוק. כאן אמור להיות תשואה גבוהה יותר. לכן הדמי ניהול אמורים להיות גבוהים יותר. בסדר? והשאלה הגדולה שנותרה בעבר היא, מה בעצם עדיף? ואת זה בדקו בהרבה מקרים. כאן יש רק מקרה אחד. דוגמה של אתר שהיה וכבר לא קיים היום, שעשה השוואה של 6 קרנות מנייתיות, לטווחים של 3 שנים, 5 שנים ו-10 שנים, על מדד תל אביב 100. בסדר? הם בדקו האם הצליחו להקות את המדד. להקות את המדד זה אומר לקבל תשואה גבוהה יותר מהתשואה של המדד. אוקיי? כן, עכשיו ביזו. עכשיו, בעצם להקות את המדד זה אומר לקבל תשואה גבוהה יותר מתעודת סל על המדד. נכון. מה ראו? בטווח של 3 שנים הם הצליחו להקות את המדד. וזה ממש לא תמיד, זה מקרה. אוקיי? 5 שנים רק 3 קרנות היכו את המדד, ו-10 שנים רק 1 היכתה את המדד. זה היה לפני די הרבה שנים, זה מ-2005. בסדר? לכן אני אומר, זה לא... מה שרואים לאורך זמן, אם אתם זוכרים את הקוף בידיעות אחרונות, נכון? שהקוף זוכה. שהקוף זוכה, ויש הרבה דוגמאות. אני מכיר מחקרים, אז דוגמה למחקר שאותי נורא הצחיק, לקחו מקצוענים, שמו להם מול העיניים טבלה גדולה עם מניות, הם היו צריכים לבחור את המניות הטובות ביותר, ואז לקחו מישהו עם חיצים, והוא זרק את החיצים על הלוח. והחיצים פגעו במניות ובהם השקיעו. והחלק היפה היה שב-50% מהמקרים המקצוענים הצליחו להקות את החיצים. תחשבו על זה רגע. 50% מהמקרים לא. 50-50. בסדר? בקיצור... כאילו, זה לא משנה אם אתה מקצוע, אני לא מקצוע, תעשה לפי מה שאתה... נכון, בעיקר לטווח ארוך. בעיקר לטווח ארוך. בטווח ארוך מאוד קשה להקות את הניהול הפסיבי. פשוט לשים את הכסף ולחכות. עכשיו, לטובת המנהלים המקצועיים, יאמר לזכותם, הם לא פשוט להם. יש להם רגולציה מאוד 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 קשה, הם צריכים להשיג את התשואות האלה אחרי דמי הניהול. בסדר? לא מקנה בהם. אבל... השורה התחתונה, מבחינתנו הלקוחות, זה שלטווח הארוך רובם לא מצליחים להשיג תשואות גבוהות יותר מתעודות סל. זה לא בגלל הגודל שלו? יש כמה דברים. זה גם הגודל, קשה להם להיות גמישים, וגם הרגולציה מגבילה במה הם יכולים להשקיע. יש מקומים שכן מצליחים יותר להקות כמה שיותר גודל. נכון. אין ספק שהגודל משפיע על מהירות תגובה, אבל היום הטענות שאני שומע הרבה זה בעיקר אני לא יכול להשקיע בשום דבר. רק מה שמדורג אי ומעלה, רק מה שמדורג וכל מיני תנאי השקעה, זה מה שאנשים מהשוק בפעם אומרים לי. זה, וכל יומיים יש איזה, אני יודע, רגולציה חדשה שמערימה עלויות ניהול מאוד גבוהות. יש הרבה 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 טענות על עודף רגולציה. שורה תחתונה מבחינתנו הלקוחות. רוב הכסף לא סתם בשנים האחרונות עובר לתעודות סל. הוא עובר לתעודות סל כי אנשים מתחילים להבין. אבל אם אתם מעבירים את הכסף לתעודות סל, או לחלופין פעם ראשונה שמים את הכסף בתעודות סל, להשקיע לטווח ארוך. בסדר? אנחנו נדבר על זה הרבה בקורס. מה זה אומר בהשקעות לטווח ארוך? אז זאת השאלה, שאלת המיליון. 5 שנים, 7 שנים, מדברים על דברים כאלה, ומעלה. בסדר? כן. בואו נסכם. חלוקת סיכון אמרנו.
אז המתווכים יוצרים ומוכרים נכסים בעלי סיכון נמוך ומשתמשים בהם לקניית נכסים יותר מסוכנים. אני קונה, בתור הציבור, אני קונה תעודת סל, זה נכס פחות מסוכן, ואת הכסף שאני משקיע מפזרים בנכסים מסוכנים במניות. אוקיי? ומקטינים סיכון על ידי אפשרות לגיוון נכסים, מה שאמרנו. אני אתן שתי דוגמאות. הדוגמה שנתתי תעודת סל זה נכס מניה, היא פחות מסוכנת. הכסף הזה משמש לקנות מניות, מניות מסוכנות. זה הרי. התעודת סל היא פחות מסוכנת כי היא משקפת הרבה נכסים מסוכנים ביחד, ביחד הם פחות מסוכנים. בסדר? כן, אגב, גם הבנק. הבנק יוצר פיקדון, פיקדון זה נכס לא מסוכן, והכסף משמש לתת הלוואות. או לקנות מניות, או לקנות אגרות חוב, נכסים מסוכנים. מה עם גידור בסיכון? לא נכנס לכאן? לא, כאן, אנחנו נדבר על גידור בהמשך הקורס, אבל בהחלט כל דבר יכול לשמש גם לגידור. בסדר? כל החברות האלה משתמשות גם בגידור, באמצעות מגזרים, להקטנת סיכונים. בסדר? לא, אנחנו לא נכנסים לזה כרגע. טוב. אנחנו עוברים בעצם לנושא האחרון להיום, שהוא מידע אסימטרי. ולא סתם הוא ממש כנושא כאן. כלומר, יש פחות מודעות לנושא הזה, אבל מידע אסימטרי זה אחת הבעיות המרכזיות בשוק ההון. מידע אסימטרי, מה המשמעות? צד אחד יודע פחות מהצד השני. בדרך כלל הצד שיודע יותר עושה בזה שימוש. הבעיה הגדולה, זה שאם יש יותר מדי מידע אסימטרי, הרבה עסקאות פשוט לא יצאו לפועל. כי צד אחד לא יודע מספיק והוא אומר, אני לא לוקח את הסיכון. בסדר? או שהוא לא יודע שהוא לא יודע. או שהוא לא יודע שהוא לא יודע, או שהוא יודע שהוא לא יודע. בכל מקרה, בשורה התחתונה, העסקאות לא יצאו לפועל. בסדר? ואם הם יצאו, אז הוא ייפול. זה הצד שאתה הלכת אליו, נכון? ואם אנחנו מסתכלים על המדינה, על המשק, אם אין עסקאות פיננסיות, חברות לא מקבלות כסף, חברות לא צומחות, המדינה לא צומחת מספיק. בסדר? המידע הסימטרי מביא בסופו של התהליך לצמיחה לא מספיק טובה. וזאת הסיבה שאנחנו נראה הרבה רגולציה והרבה דרכים שמנסים בעצם להקטין מידע הסימטרי. בגלל שהוא בעיה מאוד מאוד גדולה. בסדר, וזה מה שאנחנו נושא שנדון בו עד סוף השיעור. דוגמה פשוטה, דיברתי על משהו דומה. אייל מחליט לבצע פרויקט, הפרויקט דורש השקעה ראשונית, לכן יש צורך בגיוס כסף, אייל פונה לבנק, מגייס ממנו כסף באמצעות הלוואה. הבנק אינו יודע את כל המידע על הפרויקט שבו יושקע כספו ועל הסיכונים שכספו יוחזר. אוקיי, ואז במקרים רבים אני לא אקבל את הלוואה. אני לא אשקיע, לא תהיה צמיחה. בסדר? עוד דוגמה למה שאמרנו. ואז השאלה היא, מה הם סוגי הבעיות שקשורות למידע אסימטרי, ואיך פותרים כל אחת מהן? ואנחנו מתחילים עם הראשונה מתוך ארבע. הבעיה נקראת בחירה לא רצויה. מה קורה כאן? קודם כל, זה בעיה שנוצרת עקב מידע אסימטרי לפני ביצוע העסקה. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת מתחום הביטוח, ודוגמה אחת מתחום הבנקאות והחברות. אוקיי? מתחום הביטוח, ביטוח חיים, למשל, אם לא הייתה דרך לחברת הביטוח להעריך מי חולה ומי בריא, מי רוב האנשים שהיו הולכים לקבל ביטוח? חולים. ומה היה קורה לחברת הביטוח? פושטת את הרגל. נכון? יופי. לכן מראש היא לא הייתה נכנסת לתחום, לא היו עסקאות, כן? והיה הרבה אי ודאות, סיכון, אנשים לא היו מבוטחים, זה לא טוב לכלכלה. מה עושים? איך מונעים את זה? הצהרת בריאות?
הצהרת בריאות פלוס סייגים, נכון? יש אפשר, אני יכול להחריג מחלות עבר. ככה פתחו את זה, פתרו את זה בתחום הביטוח. מה? גם ביטוח קיבוצי. וגם ביטוח קיבוצי, זה גם נכון. בממוצע, בביטוח קיבוצי בממוצע, יש חולים, יש פריים, בסך הכל מרוויחים. נכון מאוד. בסדר, זה תחום הביטוח. בתחום החברות, אפשר לעשות תשקיף. מה התשקיף אומר? תשקיף מספר מה הסיכונים של החברה, למה היא צריכה את הכסף, לאיזה פרויקטים, נכון? אני מקטין את המידע הסימטרי לפני שמנפיקים מניות, לפני ביצוע עסקה. בסדר? אז תשקיף בעצם אחת המטרות, הנושא של בחירה לא רצויה. שאלות. דבר נוסף, סיכון מוסרי. זאת בעיה שנוצרת בעקבות מידע אסימטרי אחרי ביצוע העסקה. אחרי שכבר עשינו עסקה, יש לי בעיה. וגם כאן ניתן כמה דוגמאות. אוקיי? דוגמה אחת, ביטוח רכב. חברת ביטוח ביטחה את הרכב. עכשיו אני עשיתי ביטוח רכב, בוא נתחיל לנסוע 180 קילומטר לשעה, להשאיר את הרכב פתוח, כן? לנסוע בדרכי אפר. מה אכפת? יש ביטוח. נכון? אגב, הדוגמה הקלאסית זה מזדה 3 ביום שבת. נכון? מכירים את זה בדרכי אפר? כן? כל רכבי ליסינג? כן. בסדר? זה באמת רכב השטח החדש של ישראל, מזדה 3 ופורד פוקוס. כל יום שבת רואים אותם חורשים את השטחים, נכון? בסדר. אבל מתחום הביטוח, כן, מה אנחנו עושים? איך מונעים את זה? מה אומר החוזה? השתתפות עצמית. אם יש תקרית ביטוחית, אני, שעשיתי את הביטוח, משתתף בעצמי. עכשיו אני כבר אזהר. יש פחות סיכון מוסרי. חוץ מזה אני חייב לשים אזעקה וקודן וכל מיני הגבלות מכאן ועד הודעה חדשה. שאני חייב לקיים אותם, אחרת גם אני לא יכול לקבל את הכסף. בסדר? להקטין את הסיכון המוסרי. וזה תחום הביטוח. עכשיו בתחום החברות. אמרנו שעשינו הנפקה. 500 מיליון שקל. המנהל יום אחר כך, כרטיס טיסה, או מה? פריז, לא, תפסו אותו, או מקסיקו, לא יתפסו אותו, נכון? טס למקסיקו, אוקיי? איך מונעים את זה? גם בפריז, אין זה. לא, אינטרפול, וזה יותר מסובך. מה, אבל אין הסגרות. אז פריז את אומרת? פריז, אוקיי. כן, מה? על בעלי תפקידים בחברה יש חובות נאמנות וחובות זהירות, שניתן להטיל עליהם, ובעלי מניות ניתן לעשות הרמת מסך ולהגיע לכיס שלנו. יופי, אז יש כל מיני אמצעים שבעצם מקטינים סיכון מוסרי, כן? אם הוא כבר ברח אבוד, נכון? אבל אם הוא בארץ, אז אפשר לתפוס את זה. בסדר? בנוסף, עושים ערבונות וערבויות. ואז גם אם הוא ברח, יש את הנכסים. אוקיי? למדנו במשפטים משהו על זה שאחד ברח, הסתיר את הקורות שלו משם, ותספורת, חזר, ואז בטלה הפסיקה בגלל שהוא חזר. כן, יש כל מיני מקרי קיצון הזויים לחלוטין. אגב, לכן אני תמיד מדגיש להקטין בעיות של מידע אסימטרי ולא לבטל אותם, כי אי אפשר לבטל את זה ותמיד יש בעיות, והמטרה שלנו היא להצליח לצמצם ככל שניתן. בסדר? אז אם יש לנו את כל המגבלות האלה, אוקיי? אז אנחנו מקטינים את הסיכון המוסרי. אז מה ההבדל ביניהם? שכחתי, עוד פעם. תראו, טכניקה מופלאה. טוב, בחירה לא רצויה קשורה למידע אסימטרי לפני ביצוע הלוואה, וסיכון מוסרי קשור למידע אסימטרי לאחר ביצוע הלוואה. בסדר, אלה ההבדלים הגדולים, אבל בשני המקרים אנחנו מדברים על המידע אסימטרי. שאלות. מה עם מידע אסימטרי?
סליחה? אם בחירת עסקה טובה, זה לא סוג של בעיה כזאת? טוב, זה בעצם קודם כל נכנס בנושא הזה של הבחירה לא רצויה. בנק למשל, יש לו את היכולת להקטין בחירה לא רצויה בגלל המקצועיות שלו. יש לו אנשי מקצוע שאמורים לקחת ולהעריך את החברה הספציפית שבאה לבקש הלוואה, כן? ואז הוא אמור לקבל החלטה אם לתת הלוואה, כמה לתת ובאיזה ריבית בהתאם לסיכון. זה לא מושלם. לא, אתה אמרת קודם על הסיכון שאם זה נכשל, אבל אם סרבתי למשהו שהייתי צריכה לתת, אז לא תקנו את זה? בוודאי, זה אי בחירה. אי בחירה וזה לא רצוי. כן? זה גם קשור למידע אסימטרי, אולי... אולי בגלל שאני חושב, בגלל שאני לא יודע מספיק וזה גורם לי לחשוב הפוך ממה שאני אמור לעשות, אז אני החלטתי לא לקחת את ההלוואה. זה קורה הרבה בתקופות מיתון, נכון? כן, נכון. עוד שתי בעיות שנדבר עליהן. בעיה הראשונה, בעיית הלימונים. בעיית הלימונים, אפשר לתת, יש כמה דוגמאות להסביר את זה, אפשר לקחת דוגמה די פשוטה, שוק הכרמל, אני מניח שכולכם מכירים. דמיינו שאתם הולכים לשוק הכרמל ואתם הולכים לדוכן הלימונים ושם מוכרים לימונים בארגז אטום. אטום. כמה הוא עולה? 100 שקלים. שילמתם 100 שקלים, החלכתם הביתה, פתחתם את הארגז, למעלה הלימונים מבריקים, נוצצים, לא ראיתם דבר כזה. באמצע לימונים כך. למטה? רקובים. בסדר? בעוד שבוע אתם הולכים לשוק הכרמל שוב ואתם צריכים לשלם. עכשיו, המחיר שתהיו מוכנים לשלם הפעם הוא לא יהיה המחיר של לימונים טובים, הוא יהיה מחיר של האמצע, נכון? כי אתם לא יודעים מי לימון טוב ומי לימון לא טוב, וכמה לימונים טובים יש וכמה לימונים לא טובים, בסדר? משלמים את האמצע, אוקיי? עכשיו בואו ניקח את זה, אגב, יש את זה היום לא רק בלימונים, נכון? יש את זה באמת בטירס ובטוטים, תמיד איכשהו למטה בסוף, בסוף תמיד זה רע. בואו ניקח את זה לשוק המניות. בשוק המניות, אם אין לי דרך להעריך את המניות או את החברות, מבחינתי כל המניות הן אותו דבר. בסדר? גם חברה טובה, גם חברה לא טובה, אני לא יודע להעריך אותם. כמה אני מוכן לשלם? הרבה. את האמצע. אוקיי. בסדר? אני מוכן לשלם את האמצע, זה מה שיקרה. אבל מה יהיה השלב הבא? אם ירד או יעלה. אם אני מוכן לשלם רק את האמצע, החברות הטובות יצאו מהשוק. לא משתלם להם. הן לא מקבלות תמורה הוגנת. בסדר? המניות הטובות יצאו. מה עם הרעות? יישארו. מה זה יישארו? ינפיקו כמה שיותר. בהמוניהם הם ייכנסו לשוק הזה. השוק הזה יקרוס. השוק הזה לא יכול להחזיק מעמד. וזה נובע ממידע אסימטרי. אני לא יודע מי המניות הטובות, ומי המניות הלא טובות. ועכשיו אנחנו עוברים לאיך אנחנו מקטינים. אז אם אני בשוק הכרמל, אני לא מוכר לימונים בארגז, אני מוכר אותם בבסטה. וכל בן אדם יודע מה המחיר לקילו ובוחר את הלימונים המתאימים למחיר. יש לי מידע? בסדר? הנה שוק הכרמל. עכשיו שוק המניות. איך אני גורם לאנשים לדעת מידע על המניות, על החברות? אז יש מספר דרכים להגדיל את המידע. המקרה הראשון, דוגמה הראשונה, מכירת מידע. במכירת מידע אני מדבר לא על אנליסטים שכותבים בעיתון, אלא על חברות גדולות שמוכרות מידע, כן, לגופים. יש לנו כל מיני S&P, מודיס בארץ פחות. אגב, בשוק הזה יש הרבה שטוענים שכולם, אחד אומר משהו וכולם מעתיקים ממנו. ותמיד צריך לדעת מה האינטרס של מי שאמר את מה שהוא אמר, בעיקר בעיתונים, אומרים בשוק זה נקרא מה הפוזיציה שלו, כן? אבל יש גם חברות כאלה, חברות שמוכרות מידע, אז זה פחות עם פוזיציה, ויש משקיעים גדולים שקונים אותו. מה עוד יש לנו? יש לנו את חברות הדירוג. מה הן עושות? AA פלוס. מי עם החברות בארץ? מעלות ו? מדרוג. יופי. והם כולם היום שייכים לגופים בינלאומיים, בסדר? ל-S&P, למודיס.
חברות דירוג מדרגות את סיכון האשראי של החברה ושל נייר הערך. זה חברות דירוג. במילים אחרות, מה הסיכוי שאני אקבל את הכסף שלי בחזרה? זה מה שהן מדרגות. מה? כן. אוקיי. עכשיו, מה הן עושות? הן נותנות דירוג מהדירוג הגבוה ביותר שהוא? טריפל איי. יורדות למטה עד הדירוג של ישראל שהוא? איי. איי פלוס, כל מיני כאלה. כן? וזה יורד מ-A למטה, ל-B, C, D, זה כבר כנראה אחרי התספורת. כן? ובעצם זה המורל, אז בעצם איך אנשים יכולים לסמוך על החברות? אז בואו נדבר על המקרה של ישראל. נכון, הסאב פריים הוא דוגמה טובה, נכון? אבל בואו נדבר על המקרה של ישראל. בישראל, השוק של אג"ח החברות הוא אמרנו קטן, הוא משנת 2003-2004 בערך התחיל, בסדר? והרבה אגרות חוב קיבלו דירוג. עכשיו בואו נדמיין את התהליך. חברה רוצה לקבל דירוג. היא באה לחברת הדירוג, אומרת לה, הנה הנתונים שלי, תדרגי אותי. חברת הדירוג עם אנליסטים שיושבים שם, בודקת את הנתונים של החברה ומחליטה איזה דירוג היא מציעה לתת. בסדר? היא יכולה לתת דירוג A, AA, B וכו'. היא מגיעה לחברה שביקשה לדרג אותה. דירוג B זה לא דירוג כל כך טוב. בסדר? אם היא אומרת לה, תשמעי, את לא כל כך טובה, אני מציע לך דירוג B. מה תעשה החברה שביקשה את הדירוג? קודם כל היא תגיד לא תודה, היא תשלם את הסכום שהיא הייתה צריכה לשלם עד השלב הזה, ואף אחד לא ידע על מה שהלך כאן מאחורי הקלעים. המידע הזה חסוי. אחר כך התחילה אגב תחרות בישראל, נכון? ואז היא תלך לחברה השנייה, ותשאל אותה מה את מציעה לי. בסדר? אם היא תציע לה B, היא לא תיקח. אם היא תציע ל-A, היא תיקח. כי היא יודעת שדירוג השקעה זה ניירות ערך שהדירוג שלהם הוא A ומעלה. זה דירוג השקעה, כל המוסדיים משקיעים בדירוג A ומעלה. בסדר? כלומר, החברה הזאת תצליח לגייס כסף רק אם יהיה לה דירוג A ומעלה, או לחלופין שלא יהיה לה דירוג. B זה לא טוב לה. יופי. עכשיו החלק הנחמד. מי משלם כסף לחברות הדירוג? החברות עצמם. לא רק בשלב הראשון, בשני שלבים. שלב ראשון בבדיקה הראשונית, שלב שני בדירוג ובמעקב. בסדר? מה האינטרס של חברות הדירוג? שיהיו להם יותר לקוחות. שיהיו להם כמה שיותר לקוחות, בעיקר שיש תחרות בין שתי חברות דירוג. מה קרה בפועל בישראל? 99.9% מהחברות דורגו A ומעלה. זה מה שקרה בישראל. כן? ואף אחד לא אמר על זה שום דבר. היו איזה כמה שכתבו, אבל ממש ממש בשוליים. כן? רצית להגיד? איך חברה יכולה להיות מדורגת יותר גבוה מהמדינה שלך? מהדר. והיו חברות שקיבלו דאבל איי. נכון? והיה גם טריפ. אז כולה, אני לא מבינה את ה... אנחנו בישראל, המדירות מהישראל הוא איי. איך חברה יכולה... תשמעי, תקחי את יוון. תקחי את יוון. יוון זה דוגמה די טובה. אם ביוון יש איזו חברת ענק שמשווקת לכל העולם כולו והיא גלובלית... אבל לא קנית כבר, חברה גלובלית, אתה אומר, יכולה להיות מעל דירוג המדינה. בסדר, אבל אצלנו רוב החברות יש להן נגיעה גלובלית בבורסה. בסדר? הגדולות, המוכרות, אלה שקיבלו את הדירוג. חלק גדול, כן? טוב, אז מה שקרה זה, הם באמת רבו על הדירוג וכולם קיבלו A ומעלה, ואז כשאנחנו בשוק האג"ח הצעיר, כולנו הלכנו להשקיע את הכסף שלנו, אז לא הייתה שום בעיה, כי כולם מדורגות נהדר. וכולם משקיעים באגרות חוב האלה, ואין סיכונים. ואגב, בשנים הראשונות באמת היו תשואות יפות, באמת זה היה נראה ממש ממש טוב. כל העיתונות השתוללה על כמה השוק הזה טוב וחשוב, ואנחנו מתפתחים, ובאמת, כולם היללו. ממש כולם היללו. ואז קרה מה שקרה. כן? והכל קרס. אחרי שהכל קרס, הלכו ובדקו. בסדר? ואז עשו איזושהי השוואה נחמדה.
ישבו את אותם החברות, S&P מעלות, כן, המודיס מדרוג, לקחו את אותם הדירוג שנותנים בישראל, לעומת הדירוג שנותנים לחברות בינלאומיות באותו מצב. מה גילו? בישראל נתנו תמיד שתי דרגות למעלה מאשר חברות עם אותו מצב בחו"ל. וגם בחו"ל יש להם את ניגוד אינטרסים, כן? גם בחו"ל הם רוצים לתת דירוגים. מה? נכון. אז בישראל... בגדול היה צריך לגרור אפקט הפוך. כי בעצם זאת תיתן לי בי וזאת תיתן לי בי, אז אני אלך ועבור חברות מדרוג עד שאני אגיע למי שתיתן לי אה. היא דיברה על שוק יותר גדול מבחינת זה שיש הרבה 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 חברות שרוצות דירוג. בסדר? אבל אני חושב שזה גם קשור להיסטוריה שיותר גדולה, ויש להם גב כלכלי יותר גדול, וזה גם איכשהו משפיע. אין ספק שהבעיה קיימת גם בחו"ל, לא בישראל רק. קיים בכל העולם. פשוט אצלנו הם הגזימו קצת. זה הכל. אינפלציה ממשלתית. חברות הדירוג או על משהו ש... טוב, אז מה עשו? מה היה המסקנה? המסקנה הייתה, שוב, הייתה ועדת חודק, והם אמרו, עכשיו... ועדת חודק. הוועדה הזאת אמרה ככה. אנחנו רואים שהעניין של חברות הדירוג לא עובד מספיק טוב. לכן, מעכשיו, הגופים המוסדיים, תזכירו לי מי אלה? נכון, והם הלכו בעיקר לפנסיה ולטווח הארוך שלנו. בסדר? הם הלכו לגמל, פנסיה, בטוחי חיים, כל אלה. הם אמרו, מעכשיו אתם חייבים אנליסטים פנימיים שלכם. אתם נותנים דירוג אשראי פנימי שלכם לחברות שאתם משקיעים בהן. החברה, כל בתי ההשקעות האלה וחברות הפנסיה מפוקחות. בסדר? יש עליהם פיקוח, עם הדירוג שהם נותנים מפוקח, הם נותנים דיווחים שוטפים לממונה על שוק ההון. השאלה אם הפתרון הזה בא כדי למנוע דירוג שהוא לא מהימן, איך הוא הופך להיות מהימן בזה שאנחנו נותנים לחברות לדרג את עצמן? לא, זה לא, אוקיי. החברה שמשקיעה, תחשבי על קרן פנסיה. בדיוק, קרן הפנסיה מדרגת את החברה שהיא משקיעה בה. זה גם אינטרס שלה, שתשקיע בחברות שלא... בדיוק, כי היא רוצה להשיג תשואות יותר גבוהות ככל שניתן ללקוחות שלה, כי אז יהיו לה עוד לקוחות. אבל מה המשקעות כל יום? זאת אומרת, יכול להיות שבחברה אחת זה יהיה גרום אחד בחברה. נכון. זה לא יפנימי. נכון. ואז אנחנו כאילו מוצאים כמה שהציבור מעט היום בשוק, אנחנו עוד יותר מוצאים אותו מהשוק, למה? תראי, יש קרן פנסיה אחת וקרן פנסיה שנייה. כל קרנות הפנסיה מתחרות בלהשיג תשואות. הן, בהתאם לדירוג שהן נותנות לחברות, הן משקיעות בהן. הן עשו את זה גם בלי שקראנו לזה דירוג. הרי זה מה שהן עשו גם לפני, נכון? אם אחת דרגה טוב יותר והצליחה להשקיע בצורה טובה יותר, הכסף יעבור אליה. אותם 5% שיש בכל מקרה רק משקיעים שלי, לא עוברים דרך הפנסיה, אנחנו משקיעים לבד, לא יהיה להם את המידע, אנחנו מגדילים את הפערים, אנחנו מקטינים עוד יותר בנתח הזה. אבל הם עושים ניתוח. אנשים שעושים ניתוח בבית או ניתוח... זה לא אותו דבר. בסדר, עדיין עושים, זה אלה שמשקיעים. אין ספק, גם עוד לפני זה של המשקיע הקטן, אין ספק שיש לו פחות כלים. בסדר, נכון. חלק מהם זה השקעות לטווח ארוך, חלק מהם כן. יש להם בעיות. חברות הדירוג ממשיכות לדרג, טיפה יותר נמוך, אבל באותו עיקרון בדיוק. ניגוד האינטרסים נשאר לחלוטין. לא רק אצלנו, גם בעולם. בסדר? היום הם מפחדים קצת, אז הם מורידים את הדירוג של המדינות בשביל להראות שהנה אנחנו זהירים. הורידו את בריטניה לפני שבוע. אוקיי, בריטניה היה לה דירוג מושלם והוא ירד. מה עוד הגבלות ממשלתיות? המערכת מאוד מפוקחת. היא מאוד מפוקחת בשביל שיהיו פחות חברות לא טובות, פחות לימונים גרועים. כן? כלומר, שמרמה אנחנו נתפוס בזמן. דבר נוסף, תיווך פיננסי. בנק זה דרך, זה אחת מהדרכים לפתור את הבעיה הזאת. כי בנק לוקח מאיתנו כסף באמצעות פקדונות ומשקיע אותו בחברות. אבל לבנק יש את הכלים לבחור לימון טוב או לימון לא טוב. בסדר?
בסדר? אז אנחנו גם רואים באמת שרוב הכסף, אגב, משוק ההון, בעצם בסוף בשורה התחתונה מגיע מהבנק. כן? מהלוואות דרך הבנק. ודבר אחרון זה ערבונות. וזה אין מה לעשות, הכלי החשוב ביותר. אם יש לימון רקוב, אבל הוא התחייב, הוא משכן, משהו ששווה כמעט השווי של כל הלימון, אז אני אשמח לתת לו הלוואה. דוגמה טובה, שוק המשכנתאות. בסדר, ניקח את ארצות הברית, נכון? ארצות הברית נתנו משכנתאות ואמרו, מה אכפת לי מדירוג האנשים שאני נותן להם את המשכנתה? יש לי את הבית כערבון. ומה הייתה הנחת הבסיס, אגב? ההנחה הייתה ששנים על גבי שנים הערך רק עלה ועלה ועלה ועלה. אז מה? אני מכוסה בכל מקרה, אני הבנק. אוקיי? זו הייתה אחת ההנחות השגויות בנושא של סאפריים. אוקיי? נתנו הלוואות ועוד הלוואות ועוד הלוואות, ואמרו, המחירים רק יעלו ויעלו ויעלו. מה? כן, בסדר? אבל בכל זאת, למרות הדוגמה הקיצונית של הסאפריים, כן? היום כשלוקחים הלוואה מהבנק, צריך לתת ערבונות. חברה הבאה, אם היא יכולה למשל למשכן נכסים וציוד. וזה יכול לתת לפחות פתרון חלקי להלוואה שהיא נקחה, במקרה והחברה קורסת, הבנק אמור לקבל לפחות חלק. כן. נכנס גם בגדר ערבונות, גם הערבונות אישיים של בעלי מניות, שהרבה פעמים לוקחים בעיקר לחברות קטנות? כן, כל סוג של ערבון נכנס. זה גם ערבונות וגם הגבלות. כן, באמת קוראים לזה קובננט וקולטרל, סוגים שונים. וכשחברה קורסת אגב, אנחנו תמיד רואים שאחד היחידים שמקבל את הכסף, מי? הבנק. בסדר, אחרי האלה שהם בקדימה, אנחנו רואים שהבנק מקבל. ואז בסוף, אם נשאר משהו, זה יהיה אג"ח חברות, מי שנתן. בסדר, אלה יקבלו בסוף, ובמילים אחרות הם לא יקבלו ולכן עושים תספורות. כי הם יודעים שהם לא יקבלו כלום. כן. מה זה שלד בורסאי? שלד בורסאי זה... שלד בורסאי זה חברה שכבר בעצם יש לה הפסדים גלומים ואפשר להשתמש בזה לצורכי קיזוזי מס לחברה מרוויחה. מאוד בתקציר, יש לזה יותר... הלוואת בעלים, כל הדברים. הלוואת בעלים זה טריק משעשע. שם לעשות עם זה יופי שם. טריק משעשע שהבעלים מממן, אבל מה הבדל ממניות? זה חוב, הוא פשוט... זה חוב אלא. הוא גובה על זה ריבית, לפעמים ריבית גבוהה. כן? זה טריק יפה. אוקיי, בעיית הסוכן מנהל, הבעיה האחרונה להיום. שתי שקופיות וסיימנו. בעיית הסוכן מנהל נובעת בעצם מהפרדה בין הבעלים, מחזיקי המניות, ובין המנהלים. מה המטרה של בעלי המניות, הבעלים? מי זוכר ממימון? לא, לא, מה אמרנו? מקסום ערך לבעלים, שזה בעלי המניות. מטרת החברה, מקסום ערך לבעלים. היה גם מקסום ענן, מי שזוכר, כן? בסדר, מקסום ערך לבעלים. זאת המטרה, שבעלי המניות ירוויחו כמה שיותר, כי ערך החברה ילך ויגדל, ואז ערך המניות ילך ויגדל. זאת המטרה. מי אמור לעשות את זה? המנהלים. עכשיו בוא נגיד שהמנהל הוא לא הבעלים גם, אלא הוא מנהל שכיר. בסדר, מה הבעיה? שלפעמים הוא באמת ידאג לזה, רק לזה, ולפעמים הוא ידאג גם לזה, אבל גם לעצמו. זאת אומרת, זה מהדוגמאות הפשוטות למסובכות. הוא יכול למשל רק לדאוג לכיסא שלו, לעשות רק דברים לא מסוכנים. העיקר שהוא יישאר על הכיסא. נכון, והוא יכול מצד שני, הוא מקבל בונוסים גבוהים על ביצועים. אז לקחת נכס, לעשות סיכוני יתר, בשביל שבטווח הקצר הוא יצליח לקבל את הבונוסים, ובטווח ארוך, למי אכפת? זה אחת, בסאב פריים אומרים שזאת הייתה אחת הבעיות המרכזיות. ש? המתווכים עשו שם גזרו קופון ענק, ואחר כך זה חברות בסדר. בדיוק, המתווכים יכלו לקבל קופונים מאוד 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 גדולים על מחירה של נכסים,
והמציאו נכסים ונגזרים באמת יצירתיים ביותר. ראו את זה שבמנהטן פתאום כל הברוקרים פתאום התחילו לקנות בתים, היו מקבלים מיליוני דולרים. היו באמת בונוסים של עשרות מיליוני דולרים בשנה, דברים לא נורמליים. ואחרי שאתם מקבלים דבר כזה, אתם אומרים, בסדר, אז שנה הבאה החברה לא תהיה. מה זה כבר משנה לי, המנהל, אוקיי? אז זה יכול להיות אבל גם דוגמאות פשוטות, אתם יודעים, טיסות עסקיות מיותרות, ולקחת סגנים מיותרים, או לקנות חברות רק בשביל להגדיל את השווי שוק של החברה, שאני אהיה מנהל יותר מרשים. כל מיני דוגמאות שבאמת המגוון מאוד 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 רחב. בשורה התחתונה, יש פחות רווח לבעלי המניות. ולכן זאת בעיה. היא קשורה למידע הסימטרי, כי בעלי המניות לא יודעים מספיק טוב מה המנהל עושה. אוקיי? בעל מניות, אגב, זה לא רק בעל מניות שיושב בחברה, זה גם אנחנו שקנינו מניות. זה בעל מניות. מצד שני, גם אם המנהל יודע מה הוא עושה, הוא יהיה רק בעל מניות אחד, רק לפי האינטרס שלהם, אז גם זה לא יהיה טוב לטווח הארוך. כאילו, אם כל דבר רק עכשיו מה הם יגידו, מה הם יגידו, צריך לפעול כאילו לתכנן אסטרטגיה לטווח ארוך, לא? הוא צריך לעשות זה, אבל בצורה כזאת שתרוויחו כמה שיותר. אני מבין מה שאתה אומר שהוא... זה כמו ועדת גושן וכל זה, לא? בעקבות זה בעיה... ועדת הריכוזיות גם דיברה על זה, היה כמה, כן. כי בעיית הנציג גם התקיים, הנציג או הסוכן, גם בין בעלי השקעות, בעל מניות שליטה לבעלי מניות מיעוט. נכון, בהחלט. הרבה פעמים בעלי מניות המיעוט הם אלה שמרוויחים הכי פחות בגלל ה... נערכים לפתרון בעיית הסוכן מנהל. אחד, שקיפות על ידי הפקת מידע. בסדר? אנחנו נדע יותר טוב מה המנכ"לים עושים. טוב, אוקיי, אז אחת, יפה, אז הטענות על זה, קודם כל יש הודעות ספציפיות לבורסה, כן, אבל הטענה הגדולה כאן היא בעצם מהדוחות הכספיים, שהיום הם מאוד מפורטים, אנחנו לא יכולים להבין כלום. בסדר? ויש את הדירקטוריון שאמור להגן עלינו, כן? עכשיו, הדירקטוריון, וחתום על זה, גם הרבה פעמים, לא באמת יספר לנו אם המנכ״ל עשה איזושהי נסיעה עסקית מיותרת, או הרבה פעמים הוא מכיר את המנכ״ל. כן. הדברים משתפרים. בסדר? לאט לאט הדברים משתפרים, אבל אין ספק שאין מספיק שקיפות. בטח שלא לבעל המניות הקטן. אוקיי? דבר נוסף, הגבלות ממשלתיות להגבלת המידע. אמרנו איך הם משתפרים, הם עושים דוחות כספיים יותר ויותר גדולים. כן? לצערנו הם פחות ופחות מובנים. דוחות כספיים של בנק, כמה עמודים מישהו ראה? 500. 400. כן? ואז לשמחתכם זה גם באנגלית. אז זה באמת בעיה. והדבר האחרון, אם אנחנו לא יודעים לקרוא את זה, אז יש גם את התיווך הפיננסי. אמרנו שרוב ההשקעות שלנו מבוצעות דרך תיווך פיננסי. ואחד מהתפקידים של המתווך הפיננסי, המוצהרים, זה לשמור עלינו. כלומר, הוא משקיע את הכסף לנו במניות של החברה, לנו בתור משקיע קטן אין מושג. המתווך הפיננסי הוא גדול, בעל אמצעים ומכיר את החברה. הוא אמור לשמור עלינו מפני בעיות כאלה. בסדר? הוא צריך לדאוג שהמנהל יעשה את מה שהוא צריך לעשות. הוא צריך לדאוג שהלימון יהיה טוב. בנימה קצת פחות אופטימית, אפשר להגיד שהמחקרים מראים שהם לא עושים את זה כמעט. כן? אבל זה התפקיד שלהם. ועכשיו דווקא בעקבות מה שקרה עם האג"ח בישראל, הם מתעוררים בישראל. יש התעוררות מאוד יפה ואני מאוד מקווה שזה ימשיך במגמה הזאת. טוב, אנחנו סיימנו להיום. שיעורי הבית, למצוא חברים, דיברנו על זה, נכון? בשיעור הבא אנחנו ממשיכים את המצגת הזאת, אז נא להביא אותה לשיעור. בסדר? אנחנו נתראה שבוע הבא, שבת שלום.